פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בלק, שנת תשפ"ד. נגיש את השיעור לרפואת אריאל בן מרים ולרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בלק, שנת תשפ"ד, היא פרשה מיוחדת במינה. בראש ובראשונה, זו פרשה שנקראה על שם של גוי. בסך הכל, בכל התורה כולה, יש לנו שש פרשיות שקרויות על שמות אישים. הראשונה שבהם נוח, לאחר מכן פרשת חיי שרה, פרשת יתרו, בחומש ויקרא אין שום שם של פרשה על שם בני אדם. ובחומש במדבר יש לנו שלוש פרשיות, קורח, בלק ופנחס. הייחודי מבין כולם הוא בלק, שהיה גוי. היה מלך למואב, וזכה שפרשה נקראת על שמו, וכל אחד שואל את עצמו, מה זכה בלק שנקראת פרשה בתורה על שמו? זו השאלה הראשונה שהמפרשים דנים. שאלה נוספת, זו גמרא במסכת בבא בתרא, לומדי הדף היומי, למדו אותה לא לפני כמה ימים. אומרת הגמרא, משה כתב ספרו ופרשת בלעם. משה רבינו כתב את ספר התורה, זכרו תורס מוישה עבדי, וכתב גם את פרשת בלעם. השאלה, מה התייחדה פרשת בלעם מכל התורה כולה? משה רבינו כתב את כל התורה, כתב אז ישיר וכתב פרשת כי תישא וכי תצא, את כל התורה כולה, כמו שכתוב בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא מכתיב למוישה רבינו, מי בראשית ברא אלוקים ועל זה עיני כל ישראל. על הפסוקים האחרונים, וימות שמשה עבד השם, שם יש דיון. מי כתב? אבל הכל כתב מוישה רבינו מפי הקדוש ברוך הוא. אז מה התייחד הדבר הזה שמוישה רבינו כתב ספרו ופרשת בלעם? זו השאלה שהמפרשים דנים בה. בספר ציוני, אחד מרבותינו בתורת הקבלה, כותב בספרו, עיתון הטוען והלא פרשת בלעם בכלל התורה היא. זה נכנע חלק מהתורה. ומה חידוש שמשה רבינו כתב ספרו ופרשת בלעם? אבל הדבר ידוע הוא שכל התורה מבראשית ועד עיני כל ישראל מפיו של הקדוש ברוך הוא לאוזניו של משה רבינו. אז מה החדש כאן שמשה רבינו כתב פרשת בלעם? כך שואל הרב ציוני. והוא כותב תשובה, אבל דע כי כתובים כאן בקוצר בעניין בלעם ובנבואתו לישראל. הדברים שנאמרו כאן בתורה על בלעם ומה שנאמר לעם ישראל נאמרו בקצרה. וגם קיצר הכתוב בעניין חוכמת קסמיו. הרי בלעם, כידוע לכולם, היה קוסם. את בלעם בן בעור הקוסם הרגו בחרב, הוא היה קוסם. גם בזה התורה צמצמה, לא נתנה הרבה פרטים על הקוסמויות שלו. כמו שקיצר בעניין עבודה זרה. ידוע לכולם שהיה דור אנוש, הקדוש ברוך הוא הציף את שליש העולם במים. ולמה הציף אותו בשליש העולם במים? אז אוכל לקרוא בשם השם. התחילו לקרוא לעץ ואבן בשם השם. איזה עבודה זרה הייתה אז? איזה סוגי עבודה זרה, הגמרא התורה לא כותבת, היא רק כותבת שאז נוכל לקרוא בשם השם, והקדוש ברוך הוא הציף שליש עולם במים, אבל פרטים מה היה, אין. אומר הציוני, ואותו דבר מופיע בדרשות אבן שואב, לכן הלך אברהם אבינו וכתב ספר עבודה זרה, כתב מסכת עבודה זרה, ובמסכת עבודה זרה שכתב אברהם אבינו יש בה 400 פרקים של עבודה זרה. כל סוגי עבודה זרה, איזה סוג עבודה, מה יש בה, מה עובדים בה, כי אנחנו לא יודעים איזה סוגי עבודה זרה יש. אין לנו שום מודעות. מישהו יודע שמישהו זורק אבן על עבודה זרה. היה בטוח שהוא מקיים מצווה גדולה, אבל מי שזורק אבן למרקוליס, זה עבודה זרה שלו, זה עבודה זרה. סליחה מכבודכם, אדם שעושה צרכיו על עבודה זרה, זה נראה שהוא מבזה אותו, אבל אדם שעושה את זה לעבודה זרה שנקראת בשם פאור, אז זאת העבודה זרה שלו. אז לכן לפעמים אתה מתייחס לזה כי עשית מה שנקרא ביזית אותה, ולמעשה עברת עבירה, כי זה עבודה זרה שלו. הלך אברהם אבינו, והלך כתב ספר, אומרת הגמרא בבא דזורי, כתב ספר שלם, הוא בו 400 פרקים, ולא נמצא איתנו, אבל אברהם אבינו הלך ופרסם את סוגי העבודה זרה שישנם בעולם. אותו דבר מוישה רבינו, הלך ופרסם את הקסמים של בלעם, ומה הכוח שלו, כי חז"ל הקדושים כותבים בהרחבה גדולה, שבלעם היה קוסם גדול, והוא לקח את כל המלאכים ופרח איתם באוויר כדי שאי אפשר יהיה להרוג אותו, עד שבאו אליו עם ציץ הקודש והורידו אותו מהאוויר. הפירוש דבר שהיה לו כוחות, כל הסיפורים האלה. וכל מה שנעשה עם בלעם, הכל מופיע בספר שכתב משה רבינו.
אז לכן התורה קיצרה מאוד בסיפורים של בלעם, ומשה רבינו כתב את הסיפור של בלעם ביתר רחבה, זה גם מסודר טוב מאוד, כתוב בחז"ל, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם, ומה הניעו? בלעם. אז בלעם הוא מה שנקרא המקבילה של מוישה רבינו, אז לכן הוא כתב אודותיו ספר. אלה הדברים שכותב הציוני, ואותו דבר בדרשות אבן שואב, גם הוא כותב את אותו רעיון. באבן עזרא, באותו דבר בחזקוני, הם כותבים שנעלמו מאיתנו כמה וכמה ספרים בצוק העיתים. כמו שקראנו בשבוע שעבר, קראנו בתורה, כן יאמר בספר מלחמות השם, את והב וסופה ואת הנחלים ארנון. מה כתוב מלחמות השם? איזה ספר זה מלחמות השם? זה נעלם מאיתנו, כותב הרב אבן עזרא בפרשת שבוע שעבר. הספר הזה היה ספר בפני עצמו, ושם כתוב מלחמות השם בעבור יראיו, ויתכן שהיה מימות אברהם, כי ספרים רבים, כותב אבן עזרא, עבדו ואינם נמצאים אצלנו. אין לנו את הספרים. יש ספר דברי הימים למלכי ישראל, יש ספר שנקרא שירות שלמה ומשליו. אומר אבן עזרא, כל זה נעלם איתנו ואין לנו מזה זכר. אותו דבר כותב החזקוני, כמה ספרים עבדו מאיתנו ואינם מצויים אצלנו, כגון דברי הימים למלכי ישראל ושירות שלמה ומשליו, וכן היה להם ספר מלחמות השם שהיו כותבים בו שמות הגבולים שהלכו ישראל להתגרות בהם, שנאסרו ישראל להתגרות בהם, וקרי להם מלחמות השם. זה הספר שנקרא מלחמות השם, וכמו שאמרה אביגיל לדוד, כי מלחמות השם אדוני נלחם. אז זה הספר כזה שנקרא מלחמות השם, והספר הזה נעלם איתנו. אותו דבר ספר שכתב משה רבינו שנקרא ספר בלעם, גם הוא נעלם איתנו. אלה הדברים שכותב אבן עזרא, ואותו דבר בחזקוני, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבאו. בשני ספרים נוספים, 10 מאמרות, מאמר חקור דין, הוא מביא, ואותו דבר מגלה עמוקות אופן קי"ח, הוא מביא שהכוונה לספר בלעם זה פסוקים שמופיעים בספר יהושע, בפרק י"ג, ושם נאמר שאת בלעם הקוסם הרגו בחרב, זה הכוונה ספר בלעם שמשה רבינו כתב אותו, ויהושע שתל אותו בתוך ספר יהושע. כך כותבים שני הגדולים האלה שזה הכוונה לספר בלעם. בחתם סופר יורה דעה, סימן שנ"ו, הוא כותב שפרשת בלק התייחדה בדבר ייחודי שאין אותו בשום מקום בתורה. מה הייחודי שיש בפרשה הזאת? כותב הרב חתם סופר, כל דבר שהיה בבריאה, מראשיתה יש עדים לכל דבר ודבר שקרה בבריאה. משה רבינו שמע, זה ראה, אדם הראשון פגש את שת, שאת הבן שלו, ושאת העביר את זה למתושלח, ומתושלח זה עבר לנוח, ומנוח זה עבר לשם, וככה הכל עבר מאחד לשני. אז אחד העיד לו שהוא פגש את אדם הראשון וראה את חווה, והכל היה לנו עדות איש מפי איש, הכל עובר מאחד לשני. ישנו דבר אחד שאין עליו עדויות. אמנם יש עוד דבר אחד, גם בששת ימי בראשית אין לנו עדויות על בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, גם אין לנו עדויות מה שנברא ביום הראשון, השני, השלישי, הכל אנחנו קוראים מה שכתוב בתורה, מה שהקדוש ברוך הוא הכתיב למשה רבינו. אבל עם כל זה, כותב המהר"ל בגור אריה, הבאנו את זה כמה וכמה פעמים, מה שכותבים המפרשים וקדמונים כותבים את זה, מופיע ברקנטים, מופיע בעוד כמה וכמה מפרשים, שאומרים דבר, רבי יעקב סקילי בספר שלו ועוד, שעשרת המכות שהיו במצרים היו מקבילים ל10 מאמרות. אז לא ראינו שהקדוש ברוך הוא עשה את המערות, אבל באותו רגע שהקדוש ברוך הוא הביא את מכת חושך, וימש חושך והשמש לא זרחה, אז ראית שהוא שליט על המערות. לא ראית שהקדוש ברוך הוא ברא עצים, אבל ראית שהקדוש ברוך הוא שלח את הארבה שחיסל את כל העצים שישנם, מה שלא השחית ברד, השחית הרבה. אז ראית שהקדוש ברוך הוא שליט על הים ועל היבשה ועל כל דבר שנמצא בעולם, הקדוש ברוך הוא שליט. אז אם הקדוש ברוך הוא שליט על כל העולם כולו, אז ראינו שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ וברא את הים, והקדוש ברוך הוא אחר כך אמר, קבעו המים במקום אחד תראה יבשה, ועשה תנאי שבעזרת השם שעם ישראל יעבור את ים סוף, שוב פעם יהיה מצב כזה שתראה יבשה וים סוף יחלק לשתיים. אז כל זה ראינו בעינינו בשלב מאוחר יותר, וזה היה עדות מעשרת המכות ל10 מאמרות. זה מה שמביאים רבותינו בעניין הזה. אבל כותב החתם סופר בתשובות יורה דעה, סימן שנ"ו, שהפרשה הזאת, פרשת בלק, אף אחד לא היה שם. אף אחד לא היה, אף אחד לא ידע שבלק הזמין את בלעם, ושבלעם הגיע, ועמד למעלה לקלל את ישראל, והקים 3 פעמים מערכות
של שבע מזבחות, ועל כל מזבח הקריב פר ועיל במזבח, אין לזה עדויות. אף אחד לא יודע מזה, אף אחד לא ראה את זה, אף אחד לא ידע מזה, אומר החתם סופר. ומי יודע שבלעם בא אליו אל ארצו, ולמה בא? ומי הביאו? ומי יודע שבנה מזבחות, ושרצה לקלל ונהפך לברכה? ומי היה בסודם? וישראל שרויים במדבר, הם עומדים למעלה בארץ מואב בראש הפסגה, רואים למטה למדבר למרחוק, מאין ידעו? מאיפה ידעו יושבי המדבר שמביטים עליהם מראש ההר, שמנחשים עליהם, ואפילו משה רבינו עליו השלום לא ידע. משה רבינו, הנביא של עם ישראל, לא ידע מה מתנחש למעלה בהר. ורק מפי הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, נכתבו הדברים. ובזה כותב החתם סופר, יובן היטב, שפרשת בלעם שונה משאר התורה, שכל דבר יש לנו עדות, אדם הראשון מעידים עליו הבנים שלו, וכל דבר ודבר יש לנו עדויות. זה רק הקדוש ברוך הוא יכתיב למשה רבינו את פרשת בלק, מתחילתה ועד מעשה השיטים, מה אמר בלק, מה הוא התנבא, מראש צורים הרינו, מגברות אשורנו, לא קם שבט מיעקב, רק כוכב מיעקב ושבט מישראל, כל מה שנקרא בעזרת השם השבת, זה הכל הכתבה של הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בלי שאף אחד היה עד, רק הקדוש ברוך הוא מעביר את זה ככתבו, כלשונו, למשה רבינו. דבר נוסף, כותב החסיד יעבץ בביאורו לאבות, הוא כותב דבר נפלא. בני עדות ספרד, אחד מעשרת הסחירות, מביאים פסוק שנקרא בעזרת השם בהפטרה, בפרשת השבוע. עמי, זכורנה, מה יעץ בלק ומענה אותו בלעם בן באור, מן השיטים ועד הגלגל, למעדה צדקות השם. תדעי זאת המזרח מופיע קצת בשורה שונה, אבל מובא הפסוק הזה. אצל אחינו בני עדות האשכנז, אין את זה. למה אין את זה? כי הם פותחים את הבוקר בפסוק שמופיע בברכות של בלעם. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אז הברכה הזאת היא חלק מהטקסט של התפילה. ככה אנחנו פותחים. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, ואני ברוב חסדיך, ברובתיך, אשתחווה לך קודשיך, בירתיך. אז זו התחלה שלנו. אז אנחנו מזכירים, עמי זכורנה, מה יעץ בלק, אנחנו מזכירים את זה. היות ואנחנו מזכירים את זה, אז לכן אין צורך לומר עמי זכורנה, כי אנחנו זוכרים את זה כל יום, באמירת מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. טוב, אומר החסיד יעבץ, בוא תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. דוד המלך אומר את זה בתהילים. הללו את השם כל גויים, שפכו כל האומים. למה? כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם, הללויה. רבותיי, כמה הם מנסים לעשות לנו צרות, כמה מטעני חבלה הם מנסים לעשות, כמה הם מנסים לראות עלינו על כל צעד ושעל, לא הולך להם. הם יודעים כמה הם מנסים ולא הולך להם. האיראנים יודעים כמה הם מנסים ולא הולך להם. אנחנו לא יודעים אפילו כמה הם מנסים. אומר דוד המלך, הללו את השם כל גויים, שפכו כל העמים, על מה? כי גבר עלינו חסדו, כי הם באמת יודעים. הם יודעים כמה מנסים ומתפוצץ להם בידיים, או זה מת, ההוא מת, כל מיני דברים שקרו בעולם. אנחנו אפילו לא מודעים לזה. אומר הרב החסיד יעבץ, אותו דבר היה כאן בפרשה שאנחנו נקרא בעזרת השם השבת. עם ישראל לא היה מודע לכלום. עומדים לקלל אותם, והקדוש ברוך הוא שומר עליהם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה, כי יהפכה השם אלוקיך. אומר הנביא, עמי, זכורנה, מה יעץ בלק ומענה אותו בלעם בן באור מן השיטים ועד הגלגל למעדה צדקות השם. תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. באהבה הזאת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, בזה תדע כמה אתה צריך להעריך שהקדוש ברוך הוא הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. ישנו עוד דבר אחד שנמצא בפרשה שלנו, שהוא ייחודי לפרשה שלנו, ואין לו שום מקור אחר במפורש בתורה. כמובן, ברמזים יש הרבה, אבל במפורש בתורה זה לא נמצא. למה הכוונה? הפרשה שלנו מדברת בהרחבה גדולה על דברים שיקרו עם עם ישראל בביאת משיח. הכל מופיע כאן בנבואה הרביעית שהתנבא בלעם הרשע, כמו שהרמב"ן מחלק את הנבואה של בלעם לארבעה חלקים, כאשר חלק אחד מדבר על ענייני משיח. המשיח כבר מופיע בחז"ל הקדושים בפסוק השני בתורה. הפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הפסוק הבא, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, אומרים חז"ל. והארץ הייתה תוהו, זה גלות, בבל. ובוהו זה גלות, מדי. וחושך זה גלות, יוון. על פני תהום זה גלות, אדום. ואחר מכן, הגלות האחרונה היא גלות אדום, ואחר מכן, רוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח. כך מופיע בחז"ל. אז הסדר שמופיע כאן, אתה מוצא כבר בפסוק השני את התוכנית המסודרת. יהיו ארבע גלויות, ואחרי ארבעת הגלויות האלה יבוא מלך המשיח. אלה הדברים
שאומרים רבותינו בעניין הזה שמופיע בדרך הרמז. אבל פסוקים מפורשים בתורה שמדברים על עניין המשיח מופיע כאן בפרשה שלנו. אומרת התורה בפרק כ"ד פסוק י"ז, ערנו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב וקרקר כל בני שת. הפסוק הבא, והיה אדום ירשה, והיה ירשה שעיר אויבה, וישראל עושה חיל. כתוב, וירד מיעקב והביא צריד מאיר. כל הפסוקים האלה מדברים על ענייני דוד המלך ומשיח צדקנו, כמו שכותב רש"י. נקריא קודם כל רש"י. אומר רש"י במקום, ומחץ פעתי מואב, זה דוד המלך, והביא צעיר מאיר, מאיר החשובה של אדום, היא רומא, ועל מלך המשיח אומר כן. היי בן עזרא, הרינו בלא אתה, קרוב אליי, כי זאת הנבואה על דוד נאמרה. ולא אתה, כי אחרי 400 שנה הייתה. דוד המלך הגיע למה? הגיע לארץ ישראל ובנה את בית המקדש, ולקח, קנה את גורן הרב נאיוסי, לקח 400 שנה, הרינו בלא אתה. הכוונה לדוד המלך, אבל דוד המלך לא יהיה עכשיו, למה? כי מה שמתנבא כאן בלעם זה בשנת ה-40 לשהותם של עם ישראל במדבר. מאז שיצאו ממצרים עד שבנו את בית המקדש לקח 480 שנה. תוריד 40 שנה שהיו המדבר, נשאר מה? 400 שנה. אז מילא מה שיש לך עד, עד שהגיע דוד המלך לקח 400 שנה, ועד שבנה שלמה בנה את בית המקדש. אלה הדברים שאומר לנו אבן עזרא. והיה אדום ירשע, וידוע כי גברה יד דוד על אדום והר שעיר. יוצא שהנבואה מתרחשת, על פי מה שהוא אומר, מתייחסת דוד המלך ומלך המשיח. הרמב"ן, שמחלק את הנבואות לארבעה חלקים, כותב לגבי הנבואה הרביעית. כותב, והנבואה הרביעית מעניין משיח, ולכן הרחיק העניין מאוד, ואמר, ערנו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב. מה שלא אמר קודם לכן, בנבואות הקודמות. אלא מה? ואמר שזאת עצת השם שיעש להיות באחרית הימים. אותו דבר כותב גם אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו. וכל הנבואה במלך המשיח נאמרה. הנבואה הזאת מדברת על מלך המשיח. עד כאן דברי אור החיים הקדוש. הרמב״ם בהלכות מלכים, בפרק י"א הלכה א', כותב הרמב״ם שכל מי שלא מאמין בביאת משיח כופר בתורה הקדושה. כי התורה בפרשת השבוע מדברת בהרחבה גדולה על ענייני משיח, ומי שלא מאמין בביאת משיח הוא כופר לא בנביאים אלא הוא כופר בתורה הקדושה, כך הוא כותב, ובמשה רבינו עליו השלום. והוא מביא פסוקים שמופיעים בספר דברים, ושב השם אלוקיך את שבותך, ושב וריחמך וכיבסך וכו' וכו'. ועד שהוא מגיע בפרשת השבוע, כותב הרמב״ם, אף בפרשת בלעם נאמר, ושם ניבא בשני המשיחים, במשיח ראשון שהוא דוד המלך, שהושיע את ישראל מיד צריהם, במשיח אחרון שעומד מבניו שמושיע את ישראל. המשיח הראשון הוא דוד המלך, המשיח הבא יהיה מצאצאי דוד המלך, או משפחת דוד המלך, או דוד המלך בעצמו, ואומר הרמב״ם. ושם הוא אומר, ערנו ולא אתה, זה דוד. אשורנו ולא קרוב, זה מלך המשיח. דרך כוכב מיעקב, זה דוד. וקם שבט מישראל, זה מלך המשיח. ומחץ פעתי מואב, זה דוד. וכן הוא אומר, ויח את מואב, מופיע בשמואל ב', וקרקר כל בני שת, זה מלך המשיח. המעניין שבעל הטורים, שהיום היה יום ההילולה שלו, כותב רבי יעקב בעל הטורים על הפסוק וקרקר כל בני שת, קרקר הכוונה לדוד המלך. הוא לא אומר קרקר כל בני שת הכוונה למלך המשיח, אלא קרקר הוא אומר הכוונה לדוד המלך. למה? הוא אומר קרקר בעד בשגר דק, מי שיודע את החלוקה הזאת, לוקחים את האות הראשונה והאות האחרונה, א' מול ת', ב' מול ש', ג' מול ר', ד' מול ק'. אז זה נקרא עד בשגר דק, זה מה שמופיע. הוא אומר, אתה תקח את המילה קרקר, מה זה? מול ק' מה יש לך? ד', מול ר' מה יש לך? מה יש לך? ג'. אז מה שלך קר, כמה זה ביחד? שלוש, יש לך מה? שלוש וארבע זה שבע. אם כתוב פעמיים קרקר, אז אם אתה מתרגם אותו, אז בשגר זה דק דק. דק דק, פעמיים דק. כמה זה דק בגימטריה? שבע. פעמיים דק? 14. גימטריה של דוד? 14. אז הוא אומר קרקר, כל בני שת, הכוונה למי? לדוד מלך ישראל, כך כותב בעל הטורים. הרמב״ם כותב שהכוונה למלך המשיח. מה זה קשור לקרקר? הוא מסביר, נעזוב את זה עכשיו. והיה אדום ירשע, זה דוד. והיה ירשע, זה מלך המשיח, שנאמר, ועלו מושיעים בהר ציון, ישפוט את הריסיו. למדנו מכאן שהפסוקים כאן מדברים במשיח ראשון, דוד מלך ישראל חי וקיים,
ובמשיח האחרון שיבוא ויגלנו במהרה. כאומר הספר תמה דקרא, לרבי מרן שר התורה רב חיים קניבסקי, שאתה מוצא את ההבדלים בין משיח לבין דוד המלך, הוא מסביר גם למה זה. הוא אומר, למשל, בוא תיקח דוגמה. על דוד המלך אומר הרמב״ם, כתוב הפסוק, דרך כוכב מיעקב. על המשיח כתוב, וקם שבט מישראל. אומר, מה ההבדל? אומר רבי חיים קניבסקי, דוד מתחילה נמשך לא היה מלך. כששמואל משך אותו, עדיין שאול היה מלך. עדיין הוא לא נמשך למלך. רק אחר כך הוא מלך בחברון, ואחר כך הוא מלך על כל ישראל, כמו שכתוב בנביא. אז הוא התחיל למלוך אחר כך, זה מה שכתוב, על יהודה הוא מלך 7 שנים, ואחר כך מלך על כל ישראל. אבל משיח שיבוא לגולנו במהרה, כותב רבי חיים קניבסקי, ברגע שהוא בא, באותו רגע כולם קורידים את הכובע, וכולם מקבלים את המלכות שלו. אז אין לך שום דבר. לכן הוא אומר, דרך כוכב מיעקב, זה דוד המלך. דרך הכוונה שהוא הולך לאט לאט, וקם שבט מישראל. זה מלך המשיח, ברגע שהוא יקום, כולם יקבלו את המנהיגות שלו. אז זה קם שבט מישראל, כך כותב רבי חיים קניבסקי. דוד המלך, הוא אומר, לא מלך, אלא על ישראל. ואילו המשיח שיבוא, ישלוט על כל העולם. ולכן אמר בדוד כוכב, שאינו אלא כמו כוכב שמאיר במקומו, ועל משיח אמר שבט שמושל על כל העולם, ושבט מושלים. דבר נוסף, אומר רבי חיים קניבסקי, שמלכות בדוד באה על ידי עמי הארצות שביקשו מלך, בימי שמואל, כמו שאמרו בסנהדרין דף כ', וזה הוכרח שמואל להמליך בהתחלה את שאול, ואחרי ששאול לא עמד במלחמת עמלק, מינו את דוד המלך, אז זה אחר כך. ואז, אבל יבוא משיח תתקנו, שיגיע זמנו למלוך, אז כולם ידרשו את המשיח, כולל תמידי חכמים, אז זה המעלה הגדולה שישנה בביאת משיח. האור החיים הקדוש, בפרשת השבוע שלנו, כותב האור החיים הקדוש, בעזרת השם, ביום ראשון, יום התהילולה שלו, מוצאי שבת, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, כותב האור החיים הקדוש, וירם מאגג מלכו, ותינשא מלכותו, וירום מאגג מלכו ותינשא מלכותו, כך נאמר בפרק כ"ד פסוק, ובואו נקרא את הפסוק בפנים, פרק כ"ד פסוק וירום מאגג מלכו ותינשא מלכותו. כותב כאן אור החיים הקדוש, נקרא אותו בפנים. ואמר בירום מאגג מלכו, כאן גילה מלכות ישראל הקיימת, שהתחילה מאגג, שהיא מלכות עמלק. מה פירוש הדבר? כידוע לכולם, תכף הוא יסביר את זה. מה עשה? המלחמה הראשונה שעשה מלך ישראל היה שאול. זה מה שהוא עשה. כאן גילה מלכות ישראל הקיימת, שהתחילה מאגג, שמה? המלחמה הראשונה כנגד עמלק. המלחמה הראשונה שעשה שאול, ומשם נפסקה מלכות שאול, וניתנה לרעהו הטוב, שהוא דוד. בגלל המלחמה הזאת, שהוא לא קיים את דבר השם, למרות הוא אמר, הקימות יהיה דבר השם, הוא לא הרג את הגג, ולהיות והוא לא הרג את הגג, הוא נלחם אל המלוכה, הוא חזר בחזרה, אמר, הקימות יהיה דבר השם, עשיתי כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, אבל למעשה, הוא השאיר גם את הצאן וגם את הגג, כי הוא אמר, מה? העם חמל על הצאן, רצה להביא קורבנות, אמר לו שמואל, החפץ השם בעולות, בשביל מה הבאת אותם? למה אתה אומר שהקימות יהיה דבר השם? ממשיך האור החיים הקדוש ואומר, וטעם שכינה התחלת מלכותו מהגג, להאיר סיבת הדבר, שהיה הכל מצד הגג. למה? שהניחו שאול, שאול השאיר אותו חי, באותו רגע שהוא השאיר אותו חי, ולא הרג אותו. אומרת הגמרא במגילה דף י"ג, שבאותו הלילה התייחד הגג עם שבחה, והשרית הגג זרע עמלק, וזה סיבה להכירת מלכות שאול, שמה השארת אותו? אם היית משמיד אותו, לא היה זכר לעמלק. אלא מה? הוא השאיר את מה? את הגג. ומהגג מה יצא? מהיצא המן הרשע. וכל העמלקים יצאו מחדש החוצה. ולרומם מלכות בדוד ותינשא מלכותו עם מלכות המשיח שהוא דוד. כדימו שכתוב בפסוק, אומר הפסוק, ועבדי דוד מלך עליהם. אז הוא יהיה המלך. כך כתוב בדברי האור החיים. עוד ירצה באומרו, וירו מהגג, שתחילת פעולת מלך המשיח היא מלחמת עמלק, שכל עמלק בא מאגג כידוע, וזהו שאמר הקדוש ברוך הוא, מובא ברש"י פרשת בשלח, אין הכיסא שלם ואין השם שלי שלם עד שימחה זכרו של עמלק. עד כאן הדברים. אני רק רוצה ללכת לדבר מאוד מאוד מעניין. בואו נראה את הביאור של הפסוק, וירום מאגג מלכו ותינשא מלכותו. ראיתי דבר מאוד מאוד מעניין. את זה מצאתי בספר שנקרא תפארת יונתן בפרשת כי תבוא. זה המקור, שם זה נמצא, ואני רוצה להביא את זה בפניכם. זה לא רק הוא אומר את זה, ראיתי את זה גם לא פחות ולא יותר, רבי יצחק הרמה,
בספרו עקדת יצחק בפרק פ"ב, שני מלאכים בסגנון אחד, ואחריו מדרש תלפיות לרבי אליהו הכהן מזמיר. בו תראו דבר מאוד מאוד יפה שמופיע בספרת תפארת יונתן בפרשת כי תבוא. על מה זה הולך? על מה הוא מדבר הפסוק הזה? הפסוק שם מדבר, ייתן השם את אויביך הקמים אליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצא אליך, ובשבעה דרכים ינוצו לפניך. טוב, בוא נראה את הביאור של הפסוק. כותב הרב תפארת יונתן כאן על הפסוק הזה. איתה במזרחי וירו מאגג מלכו ותנשא מלכותו. והוא עניין משחקים בקוביה. והעניין הוא כשזה נופל, זה קם. וזה עניין הקוביה כך הוא. שתשליך בכל צד שתרצה ותחשוב למעלה ולמטה ביחד הוא שבע. הוא אומר, הקוביות, יש לנו קוביות, יש להם שש פינות, נכון? שש פינות. כל פינה יש עליה נקודות. הוא אומר, אם תחבר את החלק העליון של הקובייה ואת החלק התחתון של הקובייה, תמיד יהיה לך שבע. כך הוא כותב. ולכן הוא אומר, אם למעלה אחד, אם יש שם נקודה אחת, למטה שש, יפה מאוד. ואם למעלה שלוש, אז למטה ארבע. זה מה שאומר כלל. וכן להפך. אם למעלה שש, למטה אחד. וזהו כאן. וירום מאגג, שהוא מלכו של המלאק, ירום מלכו של ישראל, והוא דוד. למה? אתה אומר שמי זה המלך שממנו התחיל המלאק מחדש? איך קוראים לו? אגג. איך כותבים אגג? א' ג' ג'. א' ג' ג', זה שבע. א' ג' ג', זה שבע. אבל אומר הרב, אם תיקח את א' של אגג, ותשים את הנקודה למעלה, מה יש מלמטה? ו'. יש שש. אז מה זה שש? איזה עוד זה? ו'. אם אתה לוקח את הג' של אגג, אז מה יש מלמטה? ארבע, ד'. אז הוא אומר, אז יש לך א' למעלה, אז יש למטה ו', יש לך ג' ג' למעלה, אז יש לך למטה ד' ד'. אם אתה כותב ד' ו' ד', קיבלת דוד. אז זה מה שהוא אומר כאן, אומר הפסוק, וירום מהגג מלכו ותנשא מלכותו. אם אתה לוקח את הגג ואתה הופך את הקוביות, אז מהגג למעלה נהיה מה? נהיה דוד המלך למטה. אם אתה לוקח את דוד המלך למעלה, שזה מה שנקרא שארבע, שש, ארבע, אז יש לך למטה את אגג. זה בדיוק החלופה שלו. אז הוא אומר, אם תיקח אותו, זה נהפך למטה. אם תיקח למעלה את המספר אחד, למטה ו', אם הג' נופל למטה, למעלה היא ד'. ואם עוד ג' נופל למטה, אז למעלה היא ד', ואם עוד ג' נופל למטה, עוד ד'. עד כאן הדברים. וזה מה שאומר לנו הרב תפארת יונתן בפרשת כי תבוא. בספר של עקדת יצחק, בפרק פ"ב, כותב אותו דבר. מה פירוש הדבר? וירום מאגג מלכו. דוד בעצמו נרמז יפה במילה אגג, בסוד מספר השביעיות. והוא שתשלים על אחת מאותיותיו לשבע, כיצד? עטל על א' מאגג, יצא לך ו' של דוד. הם שבע. תול ג' ג' מהדד, יצא לך ד' ד' מדוד, הרי שבע. אז ג' ג' של אגג וד' ד' של דוד, יצא לך שבע. כך הוא כותב. על פי זה הוא מסביר את הפסוק. וכן תעשה ויצא אגג, ושכזה קם הוא נופל, וסימן לדבר נקודות הקובייה, והוא שכתוב בתוכך בפרשת כי תבוא, ייתן השם אויביך קמים עליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצא אליך ובשבעה דרכים ינוצו לפניך. מה זה בדרך אחד יצא אליך? דהיינו האחד מהגג יהיה למעלה, למטה יהיה שש, אז זה בשבעה דרכים ינוצו לפניך. עד כאן הדברים. בא הספר שבט מוסר בערך אחשוורוש, ואותו דבר בערך המן, ואומר דבר נפלא מאוד. השבט מוסר, רבי אליהו כהן מזמיר, כותב דבר יפה מאוד. כתוב בתוב, במגילת אסתר, מה כתוב? היפיל פור הוא הגורל. אומר, איזה גורלות? המן, הוא אומר, לקח קוביות וזרק אותם. איך הוא יכול להפיל פור? אז במדרש כתוב שהוא לקח את שמות החודשים ואת הימים ועשה. הוא אומר, לא, הוא לקח קוביות שנקראות בשם דדו, כך הוא כותב. לא יודע מה זה דדו, הוא אומר, הקוביות הנקראות דדו, מה שאנחנו מכירים מכל המשחקים שיש קוביות. מה הוא עשה? הוא הפיל כפור. אז הקובייה הראשונה יצא לו אחד. אמר מבסוט, אומר, א', א' זה אחד, זה שייך לי. למה? כי הסבא שלי, קוראים לו אגג. כי המן בן עבדתה הגגי, אז הוא שייך לאגג. הוא זרת עוד קובייה, יצא לו ג'. אמר, ברוך השם. הנה הסבא שלי ג' זרק עוד פעם את הקובייה, עוד פעם יצא לו ג', אז מה הוא היה?
ברוך השם, הכל בסדר, הנה הגג. אני אנצח, אומר, אני אכניע את מרדכי, הניצחון מובטח. יפה מאוד. אבל הוא רצה לראות מה יש מלמטה. מה יצא לו מלמטה? אם יש הגג מלמעלה, אז מה יש מלמטה? דוד. אמר, לא, לא, זה לא דוד. לא יכול להיות שאם למעלה יש הגג, למטה יש דוד. אז מה הוא עשה? כמה זה המן בגימטריה? המן, המן. גימטריה בגץ, אתם לא זוכרים. תמיד תזכרו, בגץ זה המן, שלא יהיה לכם בעיות. פירוש דבר, כמה זה? 95, זה המספר, 95, יפה מאוד. אז הוא אומר, זה אם אתה אומר, היי, מם נון סופית, נון זה 50, מם זה 40, והי, ביחד 95. אבל, אומר הרב שבט מוסר, אם אתה לוקח את זה ממספר קטן, לא גימטריה גדולה, גימטריה קטנה, אז היי, כמה זה? 5. ומם? 4. ונון? עד כמה? גם 5, יוצא לך 14. אמר המן, יוצא שמה, אם למעלה יש הגג, אז למטה יש מי? לא, אני! למה אני? המן בגימטריה קטנה, כמה זה? 14. דלת, ו' דלת, זה 14. אז זה המבסוט, אומר, ברוך השם, למעלה הגג, למטה הגגי, למטה המן בגימטריה קטנה, לא, דוד לא משנה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, עשה לו ונהפוך הוא, אמר, אנחנו לא אומרים גימטריה קטנה, אנחנו הולכים לגימטריה גדולה, וזה מה שכתוב כאן, וירום, זה מה שכתוב בפסוק, וירום מהגג מלכו ותינשא מלכותו של מלך המשיח, הוא דוד המלך. טוב, למדנו קצת סיפורים, יש לנו בפרשה הזאת מסביב לדוד המלך. אם ככה אני רוצה בעזרת השם ללמוד את הסוגיה הזאת קצת עד כמה שידנו משגת בסייעתא דשמיא. פותחת הפרשה, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגר מואב מפני העם מאוד כי רבו. ויאמר מואב את זקני מדיין, אתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כלכו חשור את ירק השדה. אומרת התורה, הוא בלק בן ציפור, מלך למואב בעת ההיא. טוב, אלה שני הפסוקים הראשונים. אומרת התורה, וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור, פתורה, אשר על הנהר, ארד נעמו לקרוא לו, למור, הנה עם יצא ממצרים, הנה כיסה את אל הארץ, והוא יושב ממולי. מה הוא מבקש ממנו? לך, ארה לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי אוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואת אשר תאור יואר. אלה הפסוקים שנתעכב בהם בהתחלה, בעזרת השם נחזור לענייני משיח בהמשך. רבותיי, בואו נראה כאן דבר יפה מאוד. אם אתם זוכרים, בשנה שעברה דיברנו קצת בתחילת השיעור, מה זה וירא בלק בן ציפור? מה הוא ראה? מה הוא ראה? את אשר עשה ישראל האמורי. הוא לא ראה מה עשה ישראל האמורי, הוא גם לא ראה מה עשו לאוג מלך הבשן. הוא יכול לשמוע, הוא לא יכול לראות. אין את האמצעים הטכנולוגיים שיש היום, שאחרי שתי דקות שקורה משהו בעולם, אתה רואה את זה. אז אין לך את זה. אז איך הוא ראה? כותב הזוהר הקדוש, פרשת שבוע שלנו, בהרחבה גדולה, שהשם של אבא שלו לא קראו לו ציפור. כשהיית רוצה לקרוא לו, לא קראת לו, לא יעמוד, רבולוק בן ציפור. לא, הוא לא קשור לבולוק בן ציפור. ציפור היה לו כתבם. כתבם קוראים לזה. מה שאב בשמיים עושה תמונות, או קוראים לזה היום מזלט, קוראים לזה מזלט או רחפן, היה לו כזה. והציפור הזה כתוב בזוהר בהרחבה גדולה, איך היה עובד. והציפור הזה יוצאת מעינו, אומר לו, בבקשה, לך תעשה טיול מעל ציחון, תביא תמונות מחיפה. מה ששלחו לנו עכשיו, תמונות מהחיזבאללה, שלחו לנו תמונות של הכרמלית, וכל מיני דברים יפים בחיפה. אז אותו דבר, שלח אותו להביא תמונות, והביא לו תמונות, מה שנקרא בלייב. הביא לו תמונות וסיפר לו מה קרה באמורי, מה קרה בסיחון. וירא בלק בן ציפור, הוא ראה מה שהציפור מספרת, הוא נכנס לחרדות. מה הוא ראה? מה החגיגה הגדולה שהייתה כאן? היה כאן דבר אחד. כתוב, אני שוב, אני אומר מה שכתוב במפרשים, מביא את זה בעל הטורים, אותו דבר מופיע בעל הטורים בספר דברים, החל תת פחדך, כותב בעל הטורים. במלחמת סיחון, משה רבינו עצר את השמש. עצר את השמש תוך כדי מלחמה. אותו דבר הוא עשה גם במלחמת עמלק, גם שם הוא עצר את השמש. מה הוא רצה להרוויח ולעצור את השמש? כמובן שלא תשכח חמה, אבל היה כאן רווח נוסף. מה הרווח הנוסף? כישופים לא עובדים בשעות הבוקר. כישופים לא עובדים בבוקר. כישופים עובדים מהצהריים ואילך. כך כותב הגאון מווילנה. לכן, אומר הגאון מווילנה, יש לנו מנחה גדולה ומנחה קטנה. מה זה מנחה גדולה ומה זה מנחה קטנה? מנחה גדולה זה כנגד כישופים גדולים, מנחה קטנה זה כנגד כישופים קטנים. אני אסביר. המילה מנחה, הגימטריה שלה 103.
המילה עגל בגימטריה 103. מי עשה את העגל? את העגל עשו שתי מחשפים, שלאחד קוראים לו יאנוס, והשני קוראים לו ימברוס. שני מחשפים, שני בני בלעם, הם עשו את העגל. לכן מה קרה? הם המתינו, לא עשו את העגל על הבוקר. מה כתוב בפסוק? ויהי, כי בושש משה לרדת מן ההר, שמשה רבינו עברו שש שעות. מהרגע שהם חשבו שמשה רבינו חוזר, חלפו שש שעות והוא לא חזר, אז מה הייתה התוצאה? התוצאה הייתה, שהלכו לעשות את העגל. למה חיכו לצהריים? למה אפשר לעשות את זה בבוקר? מה התשובה? כישופים לא עובדים בבוקר. כישופים עובדים רק מהצהריים. מהרגע שהשמש נוטה לצד מערב, מה שנקרא בשפה שלנו, מנחה גדולה. מה מנחה גדולה? לכן, אומר הגר"א, יש לנו מנחה גדולה, כנגד מה? כנגד הזמן של כישופים גדולים. ויש לנו מנחה קטנה, זה כנגד כישופים קטנים. זמן מנחה קטנו, זה הזמן שעובדים כישופים קטנים. יפה מאוד. לכן לא תמצא שחרית גדולה ושחרית קטנה, ולא תמצא ערבית גדולה ערבית קטנה. כי העניין של מנחה גדולה, מנחה קטנה, זה כנגד כישופים גדולים וכישופים קטנים. אמנם יש כאלה שמתפללים שחרית בזמן מנחה גדולה. אז יכול להיות שזה גם נחשב שחרית גדולה, זה אני לא יודע, צריך לשאול רבנים איך קוראים לזה. אבל בכל אופן, זה מה שאומר הגאון מווילנה. אם ככה נוכל להבין שמה שמופיע בספר מלכים א', בפרק י"ח, שכאשר אליהו עושה את הניסיון עם נביאי הבעל ונביאי האשרה, מה הוא אומר להם? כתוב שם בכתוב שהוא חיכה עד מה? מהבוקר עד הצהריים, ולא קרה שום דבר. ומה אמר להם? ויהי בצהריים, ויעתל בהם אליהו לאמור. אמרנו, צהריים, זה הזמן שלכם לכישופים, מה אתם מחכים? תעשו. מה קרה? ויאמר, קראו בקול גדול, כי אלוהים הוא, כי שיג ושיח לו, וכי דרך לו, אולי ישנו. בעיקר תצעקו בקול גדול, אולי אלוהים שלכם הלך לישון בצהריים, תעירו אותו, תגידו לו, הלו, עוד מעט מגמר הזמן של הכישופים שיעבוד. יוצא שמה? שכישופים עובדים מאחר הצהריים. אם חוזר בחזרה הציפור ואומר למה? אומר לבלק, תשמע, משה רבינו המיט את השמש. אם הוא המיט את השמש, אין אחר הצהריים. השמש תקועה בה לבוקר. אם השמש תקועה על הבוקר, אין כישופים. באותו רגע שאין כישופים, אין לו מה לעשות. וירא בלק בן ציפור את אשר עשה ישראל האמורי, שמשה רבינו, כמו שאומרת הגמרא בעבוד אזור את דף כ"ה, העמיד את השמש, כשם שעמדה השמש ליהושע, שנאמר שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, אותו דבר עשה משה רבינו, גם במלחמת עמלק, בפרשת בשלח, אותו דבר כאן. אם השמש עומדת, כישופים לא עובדים. אם כישופים לא עובדים, אז אין יותר לעשות כישופים, נגמר העניין. אם נגמר העניין של הכישופים, הוא נכנס לחרדות. וירא בלק בן ציפור את אשר עשה ישראל האמורי. באותו רגע מה שהוא ראה שמה? שהעמידו את השמש, כמו שאומר כאן בעל הטורים במקום. העמיד את השמש. באותו רגע שהוא העמיד את השמש, כבר אין עבודה. וירא, כותב בעל הטורים, שראה שעמדה לו חמה למשה רבינו. הוא ראה שעמדה לו השמש. אם ככה כישובים לא עובדים, אז אין מה לעשות. עד כאן הדברים. כותב אור החיים הקדוש, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה, הוא גם ראה מה שיהיה עתיד. כרגע אומר, את האמורי לא אפשר לעשות כלום, למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר על תצר את מואב, וככה הקדוש ברוך הוא מצווה בספר דברים. אבל הוא ראה מה שיהיה בעתיד. מה יהיה בעתיד? שיבוא מלך המשיח, ישמידו אותם ולא יישאר כלום מהם. עד כאן הדברים שכותב אור החיים הקדוש. טוב, רבותיי, בא הספר מגלה עמוקות באופן ל"ה. פרשת ואתחנן יש לו 252 פירושים על המילה אעברנא. 252 פירושים על המילה אעברנא. כל פירוש שם בומבוניירה בפני עצמה. הוא גם כתב 1,000 פירושים על האלף זעירה בחומש ויקרא. בחומש ויקרא יש 1,000 פירושים, כותב החידה, והכל נעלם מאיתנו. שאמרנו ספר מלחמות השם, ספר א' זעירה של חומש ויקרא נעלם מאיתנו, אין לנו אותו. טוב, אין לנו אותו, אז גם זה נעלם מאיתנו. כותב המגלה עמוקות, פרשת ואתחנן, 252 פירושים על המילה אעברנא. ושם באופן למדי, הוא שואל שאלה מאוד יפה. אומרת התורה כאן, אומרת התורה, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגור מואב. שואל הרב, שאלה מאוד יפה, מה זה ויגור? פחד, נכון, אשר יגורתי בה, כך מופיע, מה כתוב? יגורתי מפני האב והחמה, אומרת התורה בספר דברים. אז מה אתה רוצה? למה השימוש במילה יגור?
למה התורה לא כותבת? ויפחד. מה זה יגורתי? אשר יגורתי בא, משפחה זה תהגיע. אז למה אתה לא משתמש במילים יפות? תרטוב ויפחד, ויירה. למה משתמש נקרא, בדברים שהם מעטים נמצאים בתורה? למה השימוש בעניין הזה? כותב המגלה עמוקות. י' ג' ר' שזה השורש של המילה ויגור, זה יגר, אשר יגורתי בא, זה הדבר המרכזי שמופיע שם. היגור הזה זה בגימטריה 213. מצאנו גם שיעקב אבינו עשה ביחד עם לבן, מה הוא עשה? יגר סעדותה. אז יגר סעדותה זה גם כן, שם זה יגר זה אבן, זה הגלד. אבל הוא אומר יגר בגימטריה 213. יפה מאוד. אומר המגלה עמוקות, סיחון בגימטריה 134, אוג בגימטריה 79, 134 ועוד 79, כמה זה? כמה זה ביחד? 213. אז הוא אומר, מי שמר עליהם? מי הגן עליהם? סיחון באוג. אז זה מה שנקרא, זה היה היגר. שאתה לא רוצה לפחד מאף אחד, אם אתה לא רוצה להפחד מאף אחד, אז מה אתה עושה? כי יגורתי מפני אבי החמה. אם אתה רוצה, תשים מה שנקרא, משהו ששומר עליך. מה שומר עליך? מה שומר עליך? סיחון באוג. כמה זה סיחון בגימטריה? 134. כמה זה אוג בגימטריה? אז כמה זה ביחד? 213. אז הוא אומר, זה יגר. זה מה שנאמר. באותו רגע שהלכו סיחון ואוג, הלך היגר. אומרת התורה, ויגור. הוא פחד. מה הוא פחד? כי הלכו לו שני אלה שנקראים יגר. עד כאן הפרומו, ההתחלה. וכאן הוא בא, זורק פצצה. וכן, כותב המגלה עמוקות, האותיות שנמצאות אחרי המזוזה, קוזו, במוקסס קוזו, בגימטריה 213. אני לא בטוח שאנשים יודעים מה אני מדבר עכשיו. אני אומר, למי שלא ראה אף פעם מזוזה, וקנה ישר מקופל, אז אני אגיד לכם איך זה הולך. הנה, אני מחזיק ביד שלי מזוזה. מזוזה של נוסח הבית יוסף, נוסח אשכנז, במרן הבית יוסף. זאת המזוזה. יש לנו כאן פרשת שמע והיה עם שמוע. זו הפרשייה שנמצאת כאן, והיה עם שמוע עד כימי השמיים על הארץ. זה הצד האחורי של המזוזה, שאתה מקפל אותה, אתה מקפל אותה מהסוף להתחלה. ואז אתה מקפט מהסוף להתחלה, נשאר לך בחוץ האותיות שין דלת יוד. זה האותיות שנשארות אחרי שאתה מקפל אותה, אז הצד האחורי נשאר לך שין דלת יוד. כך זה נשאר בסוף. טוב. מאחורי שם השם, שנמצא בהתחלה, שמע ישראל, השם אלוקינו השם, יש כאן שלוש שמות אחד אחרי השני, זה מה שמופיע כאן, מאחורה מופיעים אותיות. אתם רואים פה אותיות או שאתם לא רואים למרחק? רואים? יופי, יש לך אותיות. מה האותיות שכתוב כאן? קוזו במוקסז קוזו. זה האותיות שכתובות כאן. כאן מאחור, קוזו במוקסז קוזו. זה האותיות. לא כולם בכלל יודעים שזה כתוב שם. המקור לזה מופיע דבר ראשון בהגויס מהאמונים. מביא את זה הרמו להלוכה, מרן הבית יוסף לא כותב את זה. לא כותב. ולכן חלק מבני עדות המזרח לא כותבים את זה. לא כותבים, כי מרן הבית יוסף לא כתב. מה? טוב, אז יש שם, אני מקריא לכם מה כתוב. בספר ילקוט יוסף הוא כותב שהיום גם הספרדים נהגו לכתוב קוזו במוקסב קוזו. ראיתם מזוזות של ספרדים השבוע, אין שם שום דבר. אבל יש פרצדים שכן כותבים. כל אחד יעשה כמנהג, זה לא פוסל שזה לא נמצא, זה נעשה כהגנה. מה הגנה? מה זה המילים האלה בכלל? המילים האלה זה האותיות שאחרי שם השם. האותיות שמופיעות אחרי שם השם. זאת אומרת, שם הוויה, איך אתה כותב? יוד קי וו קי, ככה אתה כותב. האות שאחרי יוד מה היא? חב. האות שאחרי ההי מה היא? מה? וו. אחרי שהאות וו מה זה? זין. אחרי האות ה מה בא? וו. אז איך אתה אומר? זה קוזו. יפה. אחרי זה באה מילה אלוקנו. האות שאחרי א' ב'. אחרי האות שאחרי ל' מם, האות שאחרי ה' וב, האות שאחרי י' חף, האות שאחרי נ' סמך, והאות שאחרי ו' זין. קוזו במוגסז קוזו. זה האותיות שבאות אחרי המילה אלוקנו. ואחרי זה שוב פעם שם הוויה, לכן כתוב עוד פעם שם שנקרא קוזו. מובן? אתם מובנים או אני אומר חנניה בן הקשיא? מובן, יופי, אז זה קוזו במוקסס קוזו, זה מה שכתוב, יפה.
אני אומר שוב, אם במזוזות של ספרדים לא תמצאו את זה, מרן הבית יוסף לא מביא את זה, אז לכן חלק כותבים, חלק לא כותבים, כל אחד יעשה כמנהג בתבותיו. מה שנוגע אלינו, כותב הרב מגלה עמוקות. אם תחבר את כל האותיות האלה, יוצא לך 213. תחבר קוזו במוסקת קוזו, יוצא לך 213. מה זה? פשוט מאוד. האותיות האלה מגינות על המזוזה. מה הוא רוצה לומר? אם אתה מחבר אותם, יוצא לך 213, וסיכון ואוג, כמה זה? 213. כמו שקוזו במוסקת קוזו מגן על המזוזה, אותו דבר גם סיכון ואוג, גם הם מגנו על ארץ ישראל. אז סיכון ואוג, גם הם יגר. גם זה, זה 174, זה 79, ביחד כמה זה? זה יגר. יגר זה כנגד האותיות שמופיעות אחרי המזוזה, כמו שהן מגינות על המזוזה, ככה סיכון ואוג הגנו על ארץ ישראל. עד כאן הרב מגלה עמוקות באופן למדי. טוב, אחרי שהבנתם את זה, נלך בעזרת השם שלב נוסף. יש ספר שנקרא בשם בני יששכר. בני יששכר במאמרי חודש אלול, במאמר הראשון שלו, בחודש אלול, באותת. כותב הרב בני יששכר, נקרא אותו בפנים. הנה סיכון ואוג, היו בית קליפות גדולות, והיו יושבים על הספר של ארץ ישראל. לבל יוכלו ישראל בקדושתם לבוא אל פתחה של ארץ ישראל. סיכון ואוג ישבו על הגדר של ארץ ישראל, כדי למנוע מעם ישראל להיכנס לארץ ישראל. יש להם קדושה עליהם, רוצים להיכנס לארץ הקדושה, שמו להם חסימה. על כן, אחרי כיבוש סיכון ואוג, נאמר, ויגור מואב. למה ויגור? למה מופיע יגר? למה מופיע? בדווקא, ולא כתב העירה, ולא כתב היפחד, דווקא המילה הזאת, אמרו סיכון ואוג, היו שומרים אותנו, מכדי שישראל לא ייכנסו. אומר הרב, כמו שנאמר, סיכון ואוג, גימטריה, י' ג' ר', ככה בקדושה, כותבים שמות הקודש, יגר לשמירה, לבל תיכנס הקליפה לתוך המזוזה ולתוך הבית. כי זה לעומת זה עשה אלוקים. בקליפה, קליפת סיכון ואוג, וזה יגר, ובקדושה, זה מה שנקרא, קוזו במוקסס קוזו. יפה מאוד. וכמו שאתה שם במזוזה כדי שלא ייכנס הקליפה, בתומה שמו את סיכון ואוג. ברגע שהשמידו בקליפה את סיכון ואוג, הם לא נמצאים יותר, אז מה נאמר? אומרת התורה, תדע לך, עכשיו עם ישראל ירד, התומעה שהייתה שם ירדה, התומעה היגר שהיה שם, זה סיכון ואוג, עכשיו אפשר להיכנס לארץ ישראל. אומר הרב, בני יששכר, דבר נפלא, אחרי שהלכו סיכון ואוג, הלכו הקליפה, עכשיו צריך לשים מזוזות חדשות בכניסה לארץ ישראל. מי המזוזות החדשות ששמו בארץ ישראל? נקרא בעזרת השם, בעוד שבועיים. באו בני גד ובני ראובן ומבקשים נחלה בעבר הירדן. מבקשים נחלה בעבר הירדן, או בני רבני יששכר, בני גד ובני ראובן וחצי שבט המנשה, זה היגר החדש, זה הקוזו במוקסס קוזו החדש שמגן על עם ישראל בכניסה לארץ ישראל. הוא לא אומר למה, אבל ראיתי כמה שמבארים פירוש מאוד יפה. ראובן זה ריש. אז מיגר יש לנו כבר את הריש. גד זה גימל, אז יש לנו כבר 203. מה חסר? מה חסר? יוד חסר. היות ושמו את חצי שבט המנשה, אתה לא יכול לקרוא מן או ש. אתה לקרוא משהו שלם, אבל שמו רק חצי שבט. אז איך תקרא לחצי שבט? לחצי שבט הוא אומר, קראו על שם הסבא. למשפחות מנשה בן יוסף. והיות שכים אותו ליוסף, לוקחים גם את היוד של יוסף, ושמים אותו שם. אז מה יש לך? ג' של גד, ר' של ראובן, וי' של יוסף. אז יש לך שוב פעם יגר, אז זה המזוזה שמגינה על הכניסה לארץ ישראל. פירוש נוסף יש לנו, כתוב בפסוק, כתוב, הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים. מה דורשים חז"ל על הפסוק הזה? מה אומרים חז"ל? הדודאים נתנו ריח מזה. זה ראובן, שנאמר, וילך ראובן. בימי קצי חיצים, והמצא דודאים בשדה. ומה זה כתוב אחרי זה? הדודאים נתנו הריח והבטחנו כל מרדים. מה זה? נר חנוכה, ככה דורשים חז"ל, נר חנוכה. אז מה זה הדודאים נתנו ריח והבטחנו כל מגדים? אומרים חז"ל, זה מה שנאמר, נר חנוכה. מאיפה שמים נר חנוכה? משמאל.
ומזוזה בימין, זה מה שיש לך. אז החלוקה הזאת שאתה שם אותה, זאת החלוקה. לכן אתה לוקח את ראובן, שראובן הוא מכוון כנגד המזוזה, לכן שם אותו, הדודאים נתנו ריח, והפתחנו כל בגדים. אלה הדברים שנאמר בדברי רבותינו. גד מהו? גד לא קשור למזוזה, אבל גד קשור לתפילין. גד קשור לתפילין. ראיתי בספר נעימות יומרו, ספר טוב מאוד על הימים הנוראים, בעמוד צדיק תת קוף, הוא כותב דבר מאוד מאוד יפה. הוא כותב שמה, שבספר מתי אפרים, בספר מתי אפרים, בהלכות הימים הנוראים, הוא כותב שנוהגים לבדוק תפילין ומזוזות בחודש אלול. כך הוא כותב, נוהגים לבדוק תפילין ומזוזות בחודש אלול. וכל המקדים יותר טוב, כי בחודש אלול באים כולם לבדוק, מתחיל לחת, תלכו עכשיו בחודש תמוז, אב, זה כבר אנחנו נכנסים לאווירה של הימים הנוראים, כי תמוז ראשי תיבות, זמני תשובה, משמשים ובאים. אז זה עוד לא צריך לחכות עד הרגע האחרון, אפשר לעשות את זה כבר עכשיו. יפה מאוד. מה פתאום לבדוק דווקא את התפילין והמזוזות? אומרים המפרשים שם דבר מאוד יפה. החודשים בשנה, יש לנו 12 חודשים בשנה, ומכוונים כנגד השבטים. איך הסדר? איך מחשבים? לא ניקח את כל השיטות. שיטה אחת שהולכים על פי סדר המסעות. המסעות קראנו בחומש, בפרשת במדבר, השלושת הדגלים הראשונים, מי היה? היה יהודה, יששכר וזבולון. אלה השלושה הראשונים. אחרי מי בא? ראובן, שמעון וגד. זה החלק השני. אם אתה מתחיל למנות אותם מחודש ניסן, אז ראובן, אז יהודה הוא כנגד ניסן. יששכר הוא כנגד אייר. וזבולון כנגד סיוון. אחרי זה יש לך ראובן כנגד תמוז, ואחרי זה יש לך שמעון כנגד אב, ואחרי זה גד כנגד אלול. יפה מאוד. מהו גד? אומרת התורה בפרשת וזאת הברכה. מה הוא בירך אותו? ולגד אמר. מה אמר לגד? בהמשך מופיע שם שהוא אמר לגד שמה הוא? כלבי שכן בטרף זרוע אב קודקוד. מה זה בטרף זרוע אב קודקוד? אומר רש"י שהמכה של גד היא מכה מיוחדת. איך הם הורגים? הם הורגים את האויבים שלהם, את הזרוע ביחד עם הראש. וטרף זרוע אף קודקוד. אומר הגאון מווילנה, להרוג קודקוד ביחד עם יד זה קל מאוד. אתה בא מלמעלה, נותן מכה, מוריד את הראש ביחד עם היד. אבל אצלהם זה לא היה ככה, היה בדיוק להפך. בא מהיד אל הראש, וטרף זרוע אף קודקוד. למה? מה הזכות שלהם? מה גד המכה שלהם הייתה חזקה? לפי שגד שיצאו למלחמה אף פעם לא דיברו בתפילין של יד לתפילין של ראש. כמי שמדבר בתפילין של יד לתפילין של ראש, מה קורה איתו? חוזר מלכי המלחמה. מי שהירא מעבירות שבידו, אומרת הגמרא, מי זה הירא מעבירות שבידו? אפילו סך בתפילין של יד לתפילין של ראש חוזר מלכי המלחמה. אז למדנו מכאן שמה? שהכוח של גד לנצח את האויבים. גד הסמל שלו הוא תפילין. לכן נוהגים לבדוק את התפילין, מתי? בחודש אלול. זה החודש ששייך לגד, לכן בודקים את התפילין. על פי זה אתה יכול להבין טוב מאוד על מה שמופיע כאן, שנאמר שיהיה גר מזה, זה יש לך ראובן, יש לו את הרייש, ואחרי זה יש לך את הגימל של גד ואת היוד של יוסף. אז ראובן בחינת מזוזה וגד בחינת תפילין, והם המגינים על ארץ ישראל. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. דבריו של אבני יששכר. אם ככה נוכל ללכת בעזרת השם הלאה. בא הארי הקדוש ואומר, תשמע, הוא לא פחד משום דבר. למה הוא לא פחד? כי הקדוש ברוך הוא אמר לא לגעת במואב. אומר את התורה בספר דברים, בפרק ב', אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תעצר את מואב, לא מרשה לך לגעת בו. משה רבינו שואל אותו, למה? למה לא? תגיד לי בעזרת השם בעוד שבועיים, צרור את המדיינים ויקטר אותם, כי נכלים הם לכם ונכליהם אשר... שואל משה רבינו, לא הבנתי, את המדיינים כן ואת המואבים לא? אנחנו נקרא בסוף הפרשה שלנו, מי חטא בחטא השיטים? מי זה היה החוטא בחטא השיטים? מי זה היה? מואב, זה היה החוטא בחטא השיטים. מדיין באו לעזור להם, אז את אלה שבאו לעזור להם, אתה אומר, בבקשה, צרור את המדיינים והקיטם אותם. אלה שהיו גופו של עבירה. מי היה גופו של עבירה? מי היה? מואב. אז את מואב אתה משאיר אותם? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לא כשם שאתה סבור, אני סבור. כמו שנאמר בפסוק, כי לא מחשבותיכם מחשבותיי, ולא דרככם דרכיי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא מרשה לגעת במואב. למה לא? בגלל שעתיד לצאת שתי פרדות טובות, עתידים לצאת מהם,
מרות המואביה ונעמה המונית. כל זמן שהם לא יוצאים, אני לא מרשה לך לגעת בהם. אותו דבר שדוד המלך לא הרג את... לא הרג את מי? את שימי בן גיירו. מה הוא אמר? אני חולו, אני חולו. השם אמר לו כלל. מה הוא אמר לבן שלו? בקש ממך, תדאג להרוג את שימי בן גיירו. מתי? שיצא ממנו מרדכי. אחרי שיצא מרדכי, תהרוג אותו. אותו דבר מואב. מואב אותו דבר. כל זמן שלא יצא רות המואביה, אז לכן אפשר להרוג אותם. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתה צריך את מואב. אז ידע אדון מואב, אדון בלק, שמילא מה? לא יגעו בו, אז מה אתה פחד? מה הפחד הגדול שהיה לו? זאת השאלה הגדולה. אומר, אז זה הארי הקדוש, הפחד שלו היה אחד. הוא ראה במשקפת החוכמה, כך כתוב בזוהר הקדוש, ביער בלק בציפור, אמר רבי שמעון, מה ראה? מהי ראייה חמה? ראייה ממש, כמו חמה במשקופה דחוכמתה. יש מה שנקרא משקפת החוכמה, משקפת החוכמה זה משקפת שרואים בה בכוחות התומה, כמו שכתוב, וישקף אבימלך בעד החלון. יש כזה ממשקפת של החוכמה של מרכבת התומה, ואמר בבקשה, הסתכל וראה את מה שעתיד לצאת מנו. מה עתיד לצאת מנו? דוד המלך, זה מה שהוא ראה. אומר הרב הארי הקדוש בשאר הפסוקים, פרק ח"ב, אומר, וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתורה. מה זה פתורה? אומר בלעם, בוא תעזור לי. למה? ראיתי שעתיד לצאת ממני שולחן. מה זה שולחן? עתיד לצאת ממנו. אומר הרב הארי הקדוש, תסתכל בקשה בתרגום, בפרשת תרומו, ועתית שולחן עתי שיטים. מה אומר התרגום? ותעבד פתורה, תעשה שולחן. אז איך קוראים לשולחן? קוראים לשולחן בארמית, קוראים לו תורה. יפה מאוד. באה המשנה במסכת אבות, פרק ד', משנה י"ג, רבי שמעון אומר, רבי שמעון ביוחאי אומר שלושה כתרים מהם, כתר תורה, כתר כהונה וכתר מלכות. אומרת הגמורה ביום דף ע"ב, אומר רבי יוחנן, שלושה זרים הם. לשלושה כלים במקדש היה זר. איפה היה זר? היה זר אחד של המזבח, זר אחד של אהרון וזר לשולחן. למזבח זכה אהרון ונטלו ונטלו, הוא לקח את המזבח לעבודה שלו, של שולחן זכה דוד ונטלו, של אהרון עדיין מונח, כל הרוצה ליקח יבוא ויקח, זה מה שיש לנו כאן. אומר רש"י, שלושה זרים נעשו בכלי הקודש של מזבח, סימן לכתר כהונה, של אהרון סימן לכתר תורה, של שולחן סמל לכתר מלכות. אז מה הוא ראה? שעתיד לצאת ממנו דוד המלך, וזה הסימן בא דרך מה? דרך פתורה. מה זה פתורה? שולחן. זה מה שכתוב בפסוק. הוא שולח לו, וישלח מלאכים אין בלעם בן בעור פתורה. יוצא ממני שולחן. מי זה השולחן? דוד המלך. אז מה הוא מבקש? הוא מבקש בבקשה, תדאג שלא יצא ממני דוד המלך. לא רוצה שיצא ממנו דוד המלך. ולכן מה הוא כותב בהמשך? זה כבר הארי לא כותב, עליו אחרים כותבים את זה. מה הוא כותב? הוא אומר, הנה עם יצא ממצרים בקנאה את הארץ, והוא יושב ממולי, ואתה לך ארה לי את העם הזה, כי עצומו. אתה יודע מה הכוח שלו? ממני. למה הכוח שלו בא ממני? כי אני ממני עתיד לצאת דוד המלך. אז כל הכוח שיש לו לגבור על מואב, עכשיו לא, אבל לעתיד לבוא, מי יגבור? דוד המלך. אז הוא אומר, בבקשה, תיקח אותה ממני. אני מבקש שלא יבואו להרוס אותי ולא יבואו לקחת ממני. אומר הארי הקדוש יוצא, שכל מה שרצה, כל מה שרצה אדון בלק, שיקללו את ישראל ויברכו אותו, שלא יצא ממנו. המושג הזה של דוד המלך לא יצא ממנו. עד כאן הדברים שכותב הרב הארי הקדוש. הוא ממשיך הלאה, אבל נסתפק במה שאמרנו עד עכשיו, נלך הלאה בעזרת השם בסייעתא דשמיא. בא הספר אגרא דקלא, אבני יששכר, בביאורו על פרשת השבוע, הוא כותב יסוד, בואו נקרא את היסוד שלו. הנה ידוע חיות אומה היא, מחמת איזה ניצוצות מהקדושה השקועים בתוכה. וכשישראל מבררים הניצוצות, אז נשארים האומות בגרים, ותתבטל אותה אומה, כאשר כתבנו כמה פעמים בעניין מצרים. נו, היות ויש לנו יורצייט של אור החיים הקדוש, בואו תראו שאור החיים הקדוש כותב אותו דבר בפרשת השבוע שלנו, פרק כ"ד, פסוק כ"ג. וישא משלו ויאמר, אוי, מי יחיה משומו אל. כותב האור החיים הקדוש, אני מקריא לכם. בנראה לפרש הכתוב, על פי הקדמה מדברי הזוהר, כי סיבת גלויות ישראל הוא לברר ניצוצות הקדושה, אשר שם נתונים ביושב הארץ ההיא.
הקדוש ברוך הוא מפזר אותנו לעצור על אמריקה ולהיות בברזיל ובארגנטינה ובמקסיקו, לברר שם את הניצוצות שישנה. והוא זה שרמזו בפסוק, את אשר שלט האדם באדם לרע לו. טוב, הפסוק הזה מופיע בספר קהלת, הכוונה לאדם, הכוונה לסיטרא אחרא ששולט באדם, שהוא אדם רוחני, וזה מה שנקרא לרע לו. למה זה לרע לו? יש איזה הסבר אולי פעם אחרת. ולכן נאמר, כי יתברר ממנו חלק הטוב, באותו רגע שיוציא את החלק הטוב, ויגמר, אומר החיים הקדוש, החלק הרע, שיש בשנגדו, בנשלט, וכבר הקדמנו פעמים רבות, כי ייפרד חלק הטוב מהאדם, זהו כליונו, כי הוא דבר המעמיד והמחיה, כי בחינת ארבע, הרע, מת יקרה. טוב, עד כאן הדברים שכותב אור החיים הקדוש פרשת השבוע. מה כותב אבני סוסכו? יש ניצוצות של קדושה, וזה החיות שנותנת לכל אומה את הכוח שלה. ברגע שאתה מוציא משם את ניצוצות הקדושה, אין יותר מה לחפש, האומה הזאת מתה. אתה רוצה ראיה? אומרת התורה, אין לך מה לחזור למצרים. מצרים אשר ראיתם היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. למה? למה? אין שם ניצוצות. אומרת הגמרא, מסכת ברכות דף ט', וינצלו את מצרים, אומר רבה ממלמד שהסעור כמצודה שאין בה דגן. וריש לקיש אמר, הסעור כמצודה שאין בה דגים. הוציאו את כל הניצוצות משם, לא נשאר משם שום דבר. אותו דבר כותב אבני סוסכו, מאמרי חודש ניסן, מאמר ד', טיול בפרדס, דרוש ח', שכל הסיבה שירדנו למצרים, ללקט הניצוצות שיצא מאיפה? מאדם הראשון, ירדנו משם וליקטנו אותם. ברגע שליקטנו הניצוצות, אין יותר מה לחפש. אומר אחד המפרשים, לכן אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ללכת למקום את תקמת השם במדיין, אחר תאסף אל עמך. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אין לי יותר שם שום ניצוצות. הוצאתי את יתרו, הוצאתי את ציפורה, הוצאתי את כל מה שאני צריך משם, ניצוצות הקדושה, אחרי שהוצאתי אותם, אתה יכול להשמיד אותם, לא צריך אותם יותר. ולכן, הניצוצות האלה, זה היסוד שנמצא. אומר אבני סוסכו, תמצא, שכתבנו על זה כמה פעמים, בוא תראה דבר פלא. אם אתה רוצה לראות את הארי הקדוש, תראה דבר נפלא. והנה הקליפה אשר יש בתוכה ניצוץ קדוש גדול, ומתיירא את הקליפה, פן יבוא איזה צדיק בקדושתו, ויוציא בלעם מפיהם. אז הקליפה היא מהירתה, פן תילקח חיותה, משקה את הניצוץ ההוא עמוק עמוק בתוך מעלקי הקליפות, כמו שאדם מטמין אוצר נחמד במחבאות, לבל ישלטו בעוזרים. ועיין כל זה בגלגולים להרי, על נשמת אברהם אבינו עליו השלום. בואו ניקח שתי דקות, נדבר על זה. אברהם אבינו, כידוע על כולם, היה בן של תרח. תרח מה היה? יצרן עבודה זרה. אמא שלו נקראת בלשון חז"ל, שיא טומאת הנידה. כך קופיע לגבי אמתלאי בת קרנבו, האמא של אברהם אבינו. רבותיי, לא מצאו איפה לשים את אברהם אבינו, רק איפה? אצל תרח. תרח עובד עבודה זרה, יצרן פסלים לעבודה זרה. משם אתה מוציא את אברהם אבינו? מה אומרים חז"ל? מי ייתן טהור מטמא, לא אחד. מי יכול להוציא את אברהם אבינו הטהור מהטמא הזה שקוראים לו תרח? מי? אחד, הקדוש ברוך הוא לבדו, הוא יכול להוציא, אף אחד אחר לא יכול להוציא אותו. מי יכול להוציא דבר כזה? מי יכול להוציא את מרדכי היהודי מאיפה? משימי בן גרו. מי? לא אחד, רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות יצירה כזאת. רבותיי, למה הוא נמצא שם אברהם אבינו? למה נמצא שם אברהם אבינו? מה התשובה? כדי שהסטרא אחרא לא יתפוס אותו. חז"ל הקדושים אומרים, שלוש מציאות מצא הקדוש ברוך הוא בעולם. את מי הוא מצא? אברהם אבינו, דוד המלך ועם ישראל. כענבים במדבר מצאתי ישראל, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. מצאתי דוד עבדי. שלוש מציאות מצא הקדוש ברוך הוא בעולם. מדרש שוחר טוב תהילים, פרק מ"ט. אותו דבר מופיע בפרשת נויח במדרש. שלוש מציאות. רבותיי, מציאות זה דבר שאתה לא שם אליו, הוא מוחבא. הוא מוחבא עד שהקדוש ברוך הוא מגלה אותו. רבותיי, איפה היה אברהם אבינו? במעקה הקליפות אצל מי? אצל תרח. במעקה הקליפות אצל אמתלאי בת קרנבו, שנקראת צית אומת הנידה, נקראת אמתלאי. שם הוא נמצא! אין לך איפה לשים אותו! אם אתה רוצה להעלים את זה מהעיניים של הסטרא אחרא, אז מה אתה עושה? אתה משקע אותו עמוק עמוק בקליפה. משל, למה הדבר דומה? בואו ניקח ראיה נפלאה לדבר הזה. רבותיי, שימו לב, פלא פילי פלאות. יש מכונית, קוראים לה ברינקס. אתם יודעים מה זה ברינקס? ברינקס, מה עושה ברינקס? מה? מעביר כסף.
היום כמעט באף אחד לא מעביר כסף. למה? כי אין לך כמעט בבנק, אם אין כסף, הכל אתה עושה בביט, נכון? אתה עושה ככה, הכל עובר לך לחשבון, ברגע אחד זה בפנים. אין כסף, פעם אתה עושה, אין כסף, יפה מאוד. אז כמעט כי אין היום העברות בברינקס, פעם היה מגיע לכל בנק, כל יום, מגיע 3-4 שקים עם כסף, נביא ההזמנה. היום אין דבר כזה, שום דבר. הכל שטרות בנקאיים, הכל, מי מתעלה בכסף? יש לך חשקומט בכל כניסה לבנק, יש לך שם, אתה מכניס שם עד 5,000 שקל ומוציא, וצ'קים אתה מפקיד שם, כבר אין טלרים בבנקים, אין כבר טלרים. עד פעם בשבוע מגיע, מביא לך קצת ניירות שתוכל לשים שם בפנים, קצת ברזלים. בבני ברק הם באים כמעט כל יום, כי פה אין פה חשקונים כאלה. המעביר, צריכים פה מלא כסף, אז לכן פה מגיעים פעמיים שלוש ביום. זה הולך פה הרבה, טוב. עמותה, ברינקס, הוא יעד לשוד. יעד לשוד. למה הוא יעד לשוד? כי ברינקס יש בו כסף. אז כשהשודדים רוצים לשדוד משהו, אומרים, בוא נראה את המסלול שלו. נראה את המסלול, נעשה לו פנצ'ר, נעשה פיצוץ, האוטו יתפוצץ, נהפוך אותו, ניקח את זה, נוציא הכל בסדר גמור. אמנם הרכב משוריין, אבל הוא לא עומד בפצצות, חוץ מזה הכסף לא נמצא בכספת. הרכב עצמו הוא כספת. ברגע שאתה נותן פצצה, אתה מעיף אותו, אתה מוציא הכל. ולא אחד ולא שתיים, היה מה שנקרא גנבות ושדידות בצורה הזאת, נפלא ביותר, זה מה שידוע. בוא, מקווה שבארץ עוד לא היה. חוטר, רק חוטר, אתה מדבר חוטר, אין פה גנבים. הגנבים עשינו אליהם יצאו כולם, נשארו פה רק הישרים. טוב, בקיצור, אז זה מה שיש לנו. אז יש דבר כזה, נקרא פיצוץ, עושים פיצוץ. אם אדם רוצה להעביר מיליארד שקל, לא דרך הברינקס, הוא רוצה להעביר מיליארד שקל במזומן, לא בברינקס. איך מעבירים אותו? לוקחים סוברו של אברכים. אתם יודעים מה סוברו של אברכים? זה סוברו ארוכה משנת 82, שברוך השם כבר 40 שנה על הכביש, שאתה מתדלק אותה בשמן, לא בדלק. בחור של הדלק אתה שם שמן, בחור של השמן אתה שם דלק. כי הוא נוסע כבר על שמן, הוא כבר התרגל במשך השנים. וכשהוא נוסע, יוצא מאחורה, יוצא מה? פיח כל הדרך. כל אחד משתעל, נכון? אתה שם מתחת למושב האחורי מיליארד שקל, על זה תבניות ביתים, נכון? כמו שזה נראה פחות או יותר ההובלות שלנו. שם כמה בלונים לכבוד הבר מצווה המיועדת, והכל מסודר, הכל טוב, נחמד, הכל עובד טוב. אף אחד לא עוצר אותך. אף אחד לא עוצר אותך. מי רוצה לעשות, אם אתה לא רוצה לקבל מכה של חנק, אתה אומר, תן לו בדיל ויעבור, רק שיעבור. הדבר הזה, אתה נותן לו לעבור. הוא מגיע ליד, עוצר את האוטו, מוציא את המיליארד שקל, הוא עוצר ברינקס. כשאתה רוצה להעלים חבילה גדולה בדבר שאף אחד לא ייגע בו, איפה אתה שם את זה? אצל עובד עבודה זרה, בתוך הפח השפע, שם אתה מחביא אותו. אצל מי? אצל תרח, שם אתה שם אותו. איפה אתה שם אותו? אצל המטלאי בת קרנבו. אז שם במעמקי התאומה, שם אתה שם אותו. נפלא ביותר, שלוש מציאות מצאתי. המציאה הראשונה זה אברהם אבינו, מצאת את לבבו, נאמן לפניך. המציאה באה מזה, עם ישראל. כי ענבים במדבר מצאתי ישראל. איפה הוא מצא אותם? במצרים. בתוך ממתת שערי תומה, הוציא הקדוש ברוך הוא את מה? את עם ישראל. כעובר, כמובן חזר, כעובר במאי בהמה, הוציא אותנו החוצה. מה שנקרא מציאה. הדבר השלישי מזה, מצאתי דוד עבדי, איפה מצאתי את דוד המלך, איפה מצאתי אותו? בסדום. רבותיי, מה זה בסדום? הוא יצא מלוט, מלוט הוא יצא החוצה. היות הוא יצא החוצה מלוט, ברח לוט מסדום, לאיפה הוא הגיע? למערה. מה יש במערה? מה יש שמה? מערה בקבוק יין. ומה קרה כתוצאה מזה? בא שתי בנותיו, בא שתי בנותיו, נולד מי? נולד עמון ומואב. נולדו שני הדברים האלה. נולדו שני הדברים האלה, מזה יצא רות המואביה. ומה יצא מרות המואביה? יצא דוד המלך. אז מצאתי דוד עבדי, איפה מצאתי אותו? בסדום. בסדום מצאת אותו, זה המקום לשים את דוד מלך מלך משיחה. מה התשובה? כן? רבותיי, אתם יודעים איך קוראים לזה חז"ל במדרש? ומה כותב השח על התורה? בלעם הרשע, שהקריב קורבנות, פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, למה אתה לא מקבל מאיתנו קורבנות? למה אתה מקבל קורבנות רק מעם ישראל? לא נאה לך להיות נאבד מ-70 אומות? 70 אומות יעבדו אותך. עכשיו זרקת 70 אומות, אתה לא מקבל מהם קורבנות, והאומה אחת, אתה מקבל מן הקורבנות, לא יותר טוב לך שתהיה נאבד מ-70 אומות?
ולא מאומה אחת, אמר לו הקדוש ברוך הוא לבלעם. מה אמר לו? טוב פת חרבה ושלווה בה מבית מלא זבחרים. לא רוצה, אומר, טוב לי פת חרבה, עם ישראל קטן, כמה הם? כמה מיליונים. טוב לי הם יותר מ-100 מיליארד סינים ו-100 מיליארד הודים ו-100 מיליארד... לא יודע מה יש שם עוד. דרום קוריאה, צפון קוריאה, צ'אקו מיקו פינג פונג, כל אלה שם. יופי נגמר. לא רוצה אותה. לא רוצה, טוב לי, העיד הלך שלי, 10 מיליון, 15 מיליון, 20 מיליון, טוב לי מהם. יפה מאוד. אומר הספר שחר לתורה, תראה, מה הוא אמר לו? טוב לי, פת חרבה בשלווה בה. ומה הוא קורא לאומות העולם? מבית מלא זבחרים. מה ראשי תיבות של מבית מלא זבחרים? ראשי תיבות ממזר. מבית מלא זבחרים. למה ממזר? פשוט מאוד. לפי שהמואבים באו לעולם, איפה? איפה הם באו? בדרך של ממזרות. בדרך של ממזרות. בא אדון לוט, בעל בנותיו. נכון שאין ממזרים, זה לא שייך ממזרות, אבל מה שנקרא, דוגמת ממזרות יש כאן. רבותיי, מצאתי דוד עבדי, איפה מצאתי? שהאדון ציטרא אחרא רואה שמה, שנשמות של מואב נמצא אצל לוט, איפה זה יוצא? יוצא שם בתוך המערה, שום דבר, מזה לא יוצא שום דבר. יותר רבותיי, שכל המלחמה של אדון מואב היה דבר אחד, של אדון בלק. מה הוא רצה? שלא יצא ממנו דוד המלך. שלא יצא ממנו רות המואביה. זה מה שהוא רצה, זאת הייתה הבקשה שלו. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להבין טוב מאוד. היות וכל מה שהוא רצה, שלא יצאנו, לא יצא ממנו המון ומואב, זה מה שהוא רצה, אז אם ככה נוכל להבין טוב מאוד מה כל הבקשה שלו. מה הבקשה? הבקשה היא אחת, שהמושג הזה של רות המואביה לא יצא ממנו, זה הבקשה, לכן הוא מבקש ממנו. אם ככה רבותיי, בוא נלך להבין דבר נפלא. לאחר שהוא שומע בלק, שומע בלעם, מה בלק רוצה, מה הוא מבקש ממנו? בבקשה, יש לי בקשה אליך. לך תקים לי בבקשה 7 מזבחות. ועל 7 מזבחות אני רוצה להקריב מה? פר ועיל במזבח. יפה מאוד. למה הוא מבקש 7? מה הוא רוצה משבעה מזבחות? מה מונח כאן דווקא בשבעה מזבחות? אז בשנת תשע"ח אמרנו שיעור שלם, למה דווקא 7 מזבחות? אני לא הולך לחזור על זה, כי אתם זוכרים את זה, אז אני לא הולך לחזור על מה שאתם זוכרים. אני רוצה ללכת בכיוון אחר לגמרי. כותב לנו כאן האבן עזרא. בואו נקרא בדברים של האבן עזרא. יש סודות עמוקים לא יבינום כי אם מתי מספר. הסודות של המספר 7, בכוונה שרצה בלעם לקלל את ישראל, יש בו סודות עמוקים. למה? יש לנו שביעי בימים, יום השבת, ובשביעי בחודשים, חודש תשרי, וחודש ירח חייתנים, ובשנים שמיטה, ו7 כבשי העולה, ו7 הזעות, וגם אמר השם ליוב, קחו לכם 7 פרים ו7 אלים, ובתת שלם לשלם, עד תתחדש רוח בינה, והמשכיל יבין. טוב? הוא אומר, צריך להבין את זה, המשכיל יבין, יש כאן סוד גדול מאוד. כמובן, אנחנו לא הולכים להיכנס לסודות, הסודות זה לא התחום שלנו, אבל דבר ראשון, בוא נלמד. יש על אבן עזרא, יש פיאור שנקרא בשם אבי עזר. במופיע בחומש המאור, זה מופיע פירוש אבי עזר. הוא מנסה להיכנס לתורת הסוד, הוא מכוון כנגד זין נהורין אליין, 7 אורות אליים, וזה הכוונה, ויבנהו שלמה 7 שנים. לכן שלמה בנה את בית המקדש, כמה זמן לקח לו? 7 שנים, זה מכוון כנגד זה. וצדיק נקרא בשם 7, שנאמר 7 ייפול, צדיק וקם. וזהו שנאמר בכתוב, ויסרתי אתכם אף אני 7 על חטאותיכם. ונאמר במסכת ביצה, אמר רבי אליעזר, אמר הקדוש ברוך הוא, אפילו כתורמוס זה ששולקים אותו 7 פעמים, ואוכלים אותו בקינוח סעודה, לא עשאוני. אז הוא מנסה להיכנס להסביר מה זה 7 שעליו מדבר הרב אבן עזרא. בשחל התורה, מגורי הארי, כותב כך. מה שביקש בלעם לקחת 7 מזבחות כנגד 7 כוכבי הלכת, הנקראים בשם שצם חנקל. טוב, מה הם? שבתאי צדק מעדים, חמה נוגה כוכב לבנה. אני לא יודע, הוא לא מסביר מה דווקא זה, אבל אני חושב, היות ושמע בלק את אשר עשה ישראל האמורי, שמה עשה ישראל האמורי? העמיד את מה?
המית את השמש. אם המית את השמש, אז הוא הביא קורבנות, שבע מזבחות כנגד השבע הכוכבים האלה. אולי, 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 לא ראיתי כתוב. וראה שהקדוש ברוך הוא נתן להם את השבת, כותב השחל התורה. ושבעה, אחרי שבעה ימים, ושמיטה לשבע שנים. ויובל, ויובל למה? לשבע שמיטות. ומה? ואתה מוצא שמה? שפסח לשבעה ימים. וסוכה גם כן לשבעה ימים. וייעד להם ארץ של שבעה עממים. אם כן, אמר בלעם, הקדוש ברוך הוא אוהב מה? את המספר שבע, לכן ביקש לעשות שבע מזבחות. עד כאן דברי השח על התורה. אומר השח, וממדרש תנחום היית, שאמר בלעם, שבעת מזבחות כנגד שבעת צדיקים, שבנו שבעה מזבחות, לא מה שרשי אומר, את שבעת המזבחות ערכתי, המזבחות בהי, מה זה המזבחות? אברהם עשה, יצחק עשה, יעקב עשה, אני כנגד כולם. לא זה, אלא שבעה מזבחות שהקים מאדם הראשון ועד משה. ונתקבלו, אדם הקריב קורבנות, כמו שנאמר, ותיטב להשם משורפר, מקרין מפריז. אז אדם הראשון עשה, נוח הקריב, שבע, לקח מן הבהמות הטהורות שבעה שבעה, אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד הקריב קורבנות, ומשה ואהרון, גם הם הקריבו קורבנות. אומר בלעם, למה קיבלת מכל אלו? לא בשביל שעבדו לפניך קיבלת? נאה שתקבל גם ממני. אני אעשה שבע מזבחות כנגד כולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לקבל ממך. למה? טוב פת חרבה ושלווה בה מבית מלא, זבחי ריב, לא רוצה לקחת לך שום דבר. באה חידה בספרו חומת תנ"ך וכותב, את שבעת המזבחות ערכתי. ככה אמר בלעם, המילה ערכתי, כותב בעל הטורים, מופיע פעמיים במסורה. פעם אחת כאן, את שבעת המזבחות ערכתי, ואידך, הנה נה ערכתי משפט. מה זה הנה נה ערכתי משפט? כלומר, שרצה לבנות את המזבחות כדי לערוך משפט עם ישראל. כך כותב בעל הטורים. אומר החידה, ומצאתי בספר ראש משביר, בכתיבת יד, שכתב אותו רבי משה ברדוגו. כך הוא כותב, רבי משה ברדוגו, אני חושב שהוא היה רב במקנס, אני חושב, אבל לא בטוח. מה הוא כותב? ותורף דבריו בקוצר, כך הוא כתב. כעל ידי שבע מזבחות ערכתי, ביקש למה? לפגוע בדוד המלך. לכן הוא אומר, את שבעת המזבחות ערכתי, ולא אמר את שבעת המזבחות העמדתי, אלא ערכתי. למה? מצאתי, חוץ ממה שנאמר ערכתי משפט, כתוב ערכתי נר למשיחי, דיינו, ערכתי נר למשיחי, הכוונה למה? למלך המשיח. ולכן מה? הוא רצה רע לעשות, על ידי זה שהוא יקריב את המזבחות, הוא ימנע שיבוא מלך המשיח. כמו שאמרו בגמרא, במסכת נזיר, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה, שבשכר 42 קורבנות, שהקריב בלק הרשע על המזבח, זכה ויצא ממנו רות המואביה. על 42 קורבנות שהקריב בלק על המזבח, למרות שזה שהקריב אותם היה בלעם, אבל עם כל זה, המקריב משנתן את הסחורה היה בלק. ועל ידי מבית קורבנות אלה, ערכתי משפט. הפעם הראשונה שמופיע ערכתי זה כאן, הפעם השנייה מופיע ערכתי משפט. איזה משפט? שעל ידי 42 קורבנות לקחו מעם ישראל 42 ילדים. איפה 42 ילדים? אצל אלישע. שאחרי אלישע רדפו נערים וצעקו לו, עלי קרח, עלי קרח, ועל ידי זה נעשה נס, אלישע כתוב, ויפן אחריהם, ויראם ויקללם, בשם השם, הסתובב אחריהם, ויראם ויקללם בשם השם. מיד יצאו שני דובים מן היער, ואכלו 42 ילדים. מה זה 42? כי הוא קילל אותם במה? הוא קילל אותם בשם מבית. למה הוא קילל אותם בשם מבית? כי הקריב לו בלעם כמה מזבחות, כמה היה? 14 בכל פעם. 14 כפול 3 כמה נותן? 42. כנגד זה לקחו מאיתנו 42 ילדים. רבותיי, שואלת הגמרא, ויפן אחריהם ויראם ויקללם בשם השם, מה זה ויפן אחריהם ויראם ויקללם בשם השם? הסתכל אחריהם וראה איזה מין ילדים אלה שרצים אחרי נביא וצועקים אחריו, עלי קרח, עלי קרח. מה הוא ראה? ראה שכולם, אומרת הגמרא, נתעברה עמם ביום הכיפורים. כך אומרת הגמרא, ראה שכולם לא שומרים על דיני קדושה וטהרה, נתעברה עמם ביום הכיפורים. כותב הרב קרן אורה
במסכת סוטה דף מ"ו, כותב הרב קרן אורה, קללות של בלעם לא עזר שום דבר. למה? אתה יודע למה? ממנע עפר יעקב ומספר את רוב ישראל. קדוש ברוך הוא מסתכל שעם ישראל קדוש וטהור. מהו קדוש וטהור? מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, אין פתחיהם מכוונים אחד לשני, אף אחד לא מסתכל מה נעשה אצל השני. חוץ מזה, הם שומרים הקדושה וטהרה ומספר את רוב ישראל, זה מה שהוא רואה. אם אתה רואה שהכללות לא נתפסו, למה? שעם ישראל ששומר הקדושה וטהרה, יש לו הגנה, הוא שומר על עצמו, הוא מוגן, זה מה שכתוב כאן. אם הוא מוגן בסייעת הדשמה, נוכל ללכת את השבב הבא. איך נכנסו 42 הילדים שמתו? כי 42 הילדים האלה לא היו מוגנים. למה הם לא מוגנים? אתה יודע למה הם לא מוגנים? בגלל מה? בגלל שהאימא שלהם התעברה ביום הכיפורים. אם לא שומרים קדושה, כותב הקרן אורה, אז חל עליהם הכללה. עד כאן הדברים שיש לנו. אומר החידה, ואני ברגלי אעבורה, כמו שכתבתי בסמוך, שפירש גדול אחד, למה שאמר בלק, לך ארה לי, מה זה ארה לי? שביקש שני דברים, אחת, שיקללנו לבלק, שלא יהיה לו זרע, שלא יצא ממנו דוד המלך עליו השלום. לך ארה לי, אומר החידה, תקלל אותי, שלא יצא מן דוד המלך. והשני, שיקלל לישראל, וזה מה שאמר, את שבעת המזבחות ערכתי, כי היות ודוד המלך ערכתי נר למשיחי, יבוא המשיח ממנו, ויצא ממנו רות המואביה, מרות המואביה יצא דוד המלך. ולכן מה? אומר, זה לא עזר לו. יצא דוד המלך, ויצא רות המואביה. למה זה עזר לו? להרוג 42 ילדים עזר לבלעם. למה זה נתפס? אומר הקרן אורה, אתה יודע למה נתפס? כיוון שלא שמרו על קדושה, לא שומעים על קדושה, אז פוגע שם, זה נכנס בתוכו. אומר, ועם כל זה, יש כאן פלוס אחד. מה הפלוס הגדול? הפלוס הגדול שיש כאן, שברגע שהוא הרג אותם בשם מבית, הם יצאו מתוך תומת הקליפה, שימם נתעברה ביום הכיפורים, וחזרו בחזרה לקדושה. כך הוא כותב. רבותיי, אם ככה נוכל להבין דבר נפלא, למה ביקש בלעם לעשות שבע מזבחות? אמר לו, אם אתה רוצה לעקור את דוד המלך, דוד המלך באושפיזין, איזה מספר הוא? מה המספר שלו באושפיזין? שבע. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. בבקשה, שבע מזבחות. על כל מזבח אתה מקריב כמה? פר ועיל. פר ועיל על כל מזבח. על שבע מזבחות כמה קורבנות זה? 14. 14 זה המספר של דוד המלך. לכן הוא בא וביקש את שבעת המזבחות ערכתי. למה שבע? כי אני רוצה למנוע מדוד המלך, שהוא השבע באושפיזין, לצאת החוצה. וארפל ועיל במזבח, מה זה? מה זה פר ועיל? זה שש, זה שתיים בכל מזבח. שתיים כפול שבע נותן לך? 14. אז 14 ביחד זה כנגד דוד המלך. כפי שביקש לעקור את דוד המלך, שהוא השביעי באושפיזין, לכן ביקש דווקא פר ועיל במזבח, כפול זה שלוש פעמים. שלוש פעמים 14, נתן 42, ש-42 אומרת הגמרא בזכות, 42 קורבנות שהקריב בלק על המזבח, זכה ויצא מנורות המואביה, זה לא עזר לו, לא רק שהוא לא הצליח לצאת, אלא אדרבה ואדרבה. מה הוא הצליח? הוא הצליח להשאיר אצלו את דוד מלכה משיחה, ועל פי זה כותבים המפרשים, לכן פרשת בלק, מהי פרשת בלק? היא הפרשה שמה? שנקראת על שמו של גוי. למה נקראת על שמו של גוי? מה התשובה? לפי שהפרשה הזאת קרויה על שם של בלק, כי בלק היה הסבא של רות המואביה, כי בלק היה הסבא של עגלון מלך מואב, ועגלון מלך מואב היה הסבא של רות המואביה. אז הכל מתחבר לדבר אחד, היות הוא הסבתא של, הוא הסבא של דוד המלך, לכן הוא זכה לפרשה על שמו. אם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה ללכת לנקודה אחת בסייעתא דשמיא, לאמור דבר חידוש שכבר הזכרנו אותו, אבל תמיד טוב להזכיר אותו לפני בוא העת שעליו אנחנו מדברים. הזכרנו יותר מפעם אחת, ואני לא הולך עכשיו להסביר, רק אומר את הכלל. כותב הטור, פקדו ופסחו, ובמעוברת סיגרו ופסחו. מנו ויצרו, צומו וצלו, עומדו ותיקעו. מה הוא כותב לנו כאן, הטור? כל פרשה שבאה לפני החג, נמצא שם הסוד של החג. הסוד של פסח נמצא בפרשת צו בשנה פשוטה. הסוד של פסח נמצא בפרשת מצורע בשנה מעוברת. הסוד של פסח נמצא בפרשת במדבר,
והסוד של ראש השנה נמצא בפרשת ניצבים. זה מה שכותב הטור. השלה הקדוש עשה לזה צו הרחבה, ואמר זה לא רק אלה החגים. השבת שלפני חנוכה נמצא הסוד של חנוכה, והשבת שלפני פורים נמצא הסוד של פורים. השבת שלפני 17 בתמוז נמצא הסוד של 17 בתמוז. והשבת שלפני תשעה באב, שזה פרשת דברים, נמצא הסוד תשעה באב. והשבת שלפני עשרה בטבת, פרשת ויגש, נמצא הסוד של עשרה בטבת. יפה מאוד, רק צריך להסביר אותם. אז בואו ניקח ברשותכם נקודה אחת. אבותיי, מה קרה ב-17 בתמוז? חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז, זאת אומרת המשנה מסכת תענית דף כ"ו. מה? דבר ראשון, השתברו הלוחות. עגל! עגל! זה החלק שנעשה פה, נכון? עגל! מה הוא מבקש ממנו? אדרבה. באמירו כתוב כאן בפסוק, אתה ילחכו הקהל את כל צבאותינו, כלחוך השור את עשב השדה. מה זה עשב השדה? זה מה שהוא רצה, לעורר מחדש את השור, את החק הזה שיעבירו את כבודי, בתבנית שור אוכל עשב. זה מה שהוא רצה. ולכן כתוב עשב ראשי תיבות, 17 בתמוז. ואתה ילחכו הקהל את כל צבאותינו, כלחוך השור את עשב. שור מה מזכיר? את חטא? עגל. עגל. חטא העגל זה שור, כמו שכתוב בתהילים, ואמירו את כבודי בתבנית, שור אוכל עשב. עשב בגימטריה מה? 17 בתמוז. יש עוד כמה גימטריות שמדבר עליהן, אז זה רברך, נשאיר את זה למועד אחר. למדנו כאן יסוד נפלא. מה רצה? לעורר את חטא העגל. חוץ מזה מה קרה? חוץ מנשתברו הלוחות, בוטל התמיד, ונפרצה החומה, ושרף הפוסטמוס את התורה. חז"ל מביאים רשימה שלמה של חמישה דברים שקרו שם. אני רוצה להביא עוד דבר אחד שקרה, ובעזרת השם נדבר עליו. רבותיי, חתם סופר, כותב דבר נפלא. אומר החתם סופר, החתונה של רות בבועז, החתונה של רות בבועז, הייתה ביום שני הבא, התאריך הוא ט"ז בחודש תמוז. זו הייתה החתונה של רות בבועז. רות בבועז התחתנו, החתונה לא החזיקה הרבה זמן מעמד. מה קרה? יום למחרת בועז כבר לא היה. אז מתי הוא נפטר על פי החשבון הזה? 17 בתמוז, או יום הפטירה של בועז. יום הפטירה. החתונה הייתה בט"ז, יום שני הבא. זה ט"ז, יפה מאוד. ומה יהיה בט"ז? ט"ז זה הזמן של החתונה שלהם. יוצא שהפרשה הזאת שבאה תמיד לפני 17 בתמוז, שיום ט"ז בחודש תמוז, מה הוא? הוא יום החתונה של רות ובועז. וירא בלק בציפור, מה הוא ראה? מה הוא ראה? הוא ראה מה עתיד לצאת ממנו. ויגור מואב בפני העם מאוד, כי רבו. מה הוא פוחד? הוא פוחד מה שעתיד לצאת ממנו. מה עתיד לצאת ממנו? רות המואביה. ומי רות המואביה תתחתן? עם בועז. אומרת התורה, ויגור מואב, מה הוא פחד? מפני העם מאוד, כי רבו. מה זה רבו? רות ובועז. רות ובועז שעתידים לצאת ממנו. אם אין יצא ממנו רות מבועז, אז מה הוא רוצה? ויקוץ מואב, יגיע המועד של הקץ, יגיע הגאולה, דרך דוד המלך, דמשיח מלכה משיחה. ואז מה? אין יותר מואב, אין כלום. מה הוא מבקש ממנו? תלך לעורר מחדש את חטא העגל, את ירק השדה, בבקשה תעורר את זה. וישלח מלאכים את בלעם בן באור פטורה. מה זה פטורה? זה השולחן של דוד המלך, אשר על הנהר לאור. הנה עם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ, הוא יושב ממולי, ואתה לך נער עלי את העם הזה, כי עצום הוא ממני. כל העצמה של מלך המשיח, מאיפה יוצאת? מאיפה? ממני, מבלק, מבקש ובבקשה, לך ער עלי את העם הזה, בבקשה, תקלל אותם ואותי, שזה לא יצא החוצה, זה לא עזר לו. בפרשה הזאת שהוא מבקש לבטל את דוד המלך, מה קורה? בשבוע הזה שקראנו בתורה פרשס בולוק, בשבוע הזה מה יהיה? החתונה של רות המואביה ובועז. ואז יצא מה? באותו לילה ייווצר עובד, ממנו יצא ישי, ממנו יצא דוד המלך. יוצא שיום ליל 17 בתמוז הוא היום שבו מה? יום שבו נברא שולשלת בית דוד. משם יוצאת שולשלת בית דוד. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, אין לנו ספק, אין ספק שאנחנו נמצאים בפאתי משיח. לא צריך הרבה לדבר, רק האירועים של השבוע. עומד בן אדם, מנסה לראות בדונלד טראמפ, לא שאני חושב שהוא המשיח, אבל מנסה לראות בו. מה יוצא?
ברגע אחד הוא מסובב את הראש, ואז מה? משפשף לו את האוזן. נתן יריעה בזה, בטראמפ, שפשף לו את האוזן. היריעה הזאת נתן יריעה בטראמפ, לא פגע בו. אבל מי זה פגע ישר בלב? בביידן הסנילי. שם זה פגע. הוא הולך לחיים טובים או שלום, נגמר מנו. הסניל הזה אפילו לא יודע מה קוראים לו. היום, מחר הוא כן יודע. יום כן, יום לא. רבותיי, זה יכול להיות מועמד לקבל את המשיח? כתוב בחז"ל הקדושים שיש לנו ארבעה בעלי חיים שיש להם סימן שערה אחת. מי זה? את הגמל, את השפן, את הארנבת ואת החזיר. שואלים חז"ל, גמל, שפן, ארנבת בפסוק אחד, חזיר בפסוק נפרד. למה? אז התשובה פשוטה. גמל, שפן, ארנבת, מה הם? הם העלי גרה ולא מפריסי פרסה. החזיר מה הוא? מפריס פרסה. אז נתנו לו פסוק בנפרד. אומרים חז"ל לא רק זה. בלמה נקרא שמו חזיר? בבל כנגד גלות, גמל כנגד גלות בבל. מדי כנגד גלות? יש לנו שם גמל שפן. אחרי זה ארנבת, זה עוד גלות אחת, של מדי ויוון. יפה. מה נשאר לנו? חזיר. חזיר כנגד מי? אדום. בלמה נקרא שמו חזיר? למה? לפי שעתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח. אדום, תבוא ותגיד, מלך המשיח, אנחנו מתפטרים, נותנים לך בבקשה את ההנהגה, כך אתה תנהיג את העולם, בבקשה, כך אתה. אז אם תיתן את זה לביידן, הוא לא יזכור למי מגישים את זה. תגיש לו את זה, יגיד, רגע, למי? הוא לא יודע, אתה צריך מישהו שיודע איך קוראים לו, ברוך השם. לכן שפשפו לו רק את האוזן, שיהיה נייסה ונשמע, שיוכל לשמוע. הם מדברים לו, למי להחזיר למשיח? אז הוא יחזיר את הקשר למלך המשיח, חוץ מזה שהוא אדום, הוא גם ג'ינג'י בטבע שלו, אז זה מסתדר טוב מאוד. שהוא אדום ויחזיר בחזרה את הכתר למלך המשיח. בעזרת השם, יש לנו עוד יומיים, ראשון וראשני, יכול לבוא משיח תתקנו. אם רות ובועז יתחתו ושם נוצר המשיח, המשיח יכול לבוא ברגע. אם יהיה ברגע, יקוים בנו הבטחת הנביא בספר זכריה, שהקדוש ברוך הוא יהפוך את צום הרביעי וצום החמישי, וצום השביעי וצום העשירי לששון ולשמחה ולמועדים טובים. רבותיי, אין בעיות, ברגע אחד, אומר רש"י במסכת סוכה, אומר רש"י שמה? שבית המקדש ירד מלמעלה בנוי, לא צריך לעשות שום דבר. ברגע אחד הוא יורד ונמצא ברגע אחד. לא צריך אישורים, לא של המן הרשע והבגץ בתוכו, ולא של היועמ"שית. ברגע אחד מורידים את זה למטה, ומגיע משיח צדקנו. צריכים להכין את עצמנו, שבעזרת השם צום הרביעי יהפוך לששון ולשמחה ולמועדים טובים, ונזכה כולנו לביאס גואל צדק במהרה בימינו אמן ואמן. שאומרות הכל